מה שיש לך פה זה מלחמה בין שני עמים שנמשכת 100 שנה, שבה עם אחד לוקח תשרת ב-90 ולא יודע, 5, 7, 8, whatever, 90 וכמה אחוזים מכל המשאבים, מכל השטח, והעם השני קפץ לו הפיוז לראש, והוא נוהג בשיטת מחאה אלימה שלא מקובלת. אתה קורא לטבח של 7 לאוקטובר מחאה? גם מה שישראל עושה בשועפאט, בשטחים ובכל הגדה, לא מקובל עליי באותה מידה. זה מקביל? אני חושב שאם אתה שם עם באופן קבוע, בסוג של איזשהו גן חיות, בסוג של איזשהו כלוב, אתה מקבל אחרי זה התנהגות שהיא לא קבילה, אבל אתה יכול להבין מאיפה היא מגיעה. זה לא נאצים, לא, חמאס הם בעיניי לא נאצים, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. שלום אמיר חצרוני. ערב טוב, בוקר טוב, whatever. אומרים אצלנו צהריים טובים. צהריים טובים, כן. ככה, כשאמרתי לכמה חבר'ה שאתה מגיע, אמרו לי, שאלה ראשונה לשאול אותך, מי אתה? באיזה מובן? לא יודע, כאילו, בוא, ספר לנו רגע, אמיר חצרוני, מעבר לדמות התקשורתית. אוקיי, אז אני היום, למרות שאני לא נראה ככה, אני בן 56, קשה להאמין, אבל אני בן 56, אני נראה טוב, הסיבה שאני נראה טוב זה כי לא קראתי שום קונדום בחיים שלי, ואני לא משלם מזונות לאף אחד, ואני לא צריך לקום בבוקר לעבודה. השאלה שתמיד שואלים אותי ראשונה, תגיד חצרוני, מה אתה חי? אז התשובה היא נורא פשוטה. קודם כל, במשפחות אשכנזיות חילוניות, יש מנהג יפה לא לעשות הרבה ילדים, וכשלא עושים הרבה ילדים, אז ההון מצטבר מדור לדור. אפילו אם אתה לא מיליונר, מה לעשות? זה מצטבר מדור לדור. אתה עושה הרבה ילדים, הכל מתחלק. זה סתם כאילו שיעור כל אחד, לא... מתמטיקה בסיסית. אריתמטיקה הכי בסיסית, זה דבר ראשון. דבר שני, היה לי נכס נדל"ני בתל אביב, שפיתחתי אותו, בניתי שם מגדל, הרמתי מגדל, לא לתפארת, מכרתי אותו, למה לא לתפארת? כי עדיין, מי שקנה אותו לא, עדיין נתקע איתו, אבל מה זה משנה? אני את שלי גמרתי, והיום אני מתעסק בעיקר באמת בהשקעות, קצת בהשקעות נדל"ן, בעיקר בהשקעות הון, מזה אני חי, וחי לגמרי לא רע. ובהשכלתי אני פרופסור לתקשורת. אני פרופסור לתקשורת, עשיתי דוקטורט באוניברסיטה העברית, הפרופסורה שלי בניגוד לכל מיני שמועות שאומרים, אתה קיבלת פרופסורה מתנחלים, עוד נגד התנחלויות, נכון שאני נגד התנחלויות, נכון שעבדתי באוניברסיטה אריאל, הפרופסורה, מה לעשות? קיבלתי ממל"ג. קיבלתי אגב יחד עם פרופסור טליה איינהורן, אז ככה זה בא. מה זאת אומרת? כתבת דוקטורט יחד עם... לא כתבתי שום דבר עם טליה איינהורן, אבל בזמנו אוניברסיטת אריאל לא הייתה אוניברסיטה, ולא הייתה רשאית להעניק תוארי פרופסורה, אז לכן את תוארי פרופסורה שלנו קיבלנו ממל"ג. ישירות. כן, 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 מל"ג ירושלים, לא מל"ג יו"ש, אין לי, הדבר הכי ישר בעולם. נדבר על כל הנושאים, גם על התנחלויות, גם על ערבים, גם על בכלל. מה גורם לך לקום בבוקר? כי ככה אתה דמות, נקרא לזה, מוכרת. תשמע, יש מעגלי שינה ויקיצה. אין, אתה שואל, אני יודע, אתה שואל, אתה בפודקאסט על המשמעות, אתה שואל מה המשמעות. בדיוק. אין לחיים משמעות. זה בדיוק ההבדל ביני ובינך. אין לחיים שום משמעות. אין. מה לעשות? רגע, מפה אתה לא עושה כסף מההופעה שלך, בסוף נסעת... זה כיף. הבנתי. פשוט כיף, נהנה מהדברים האלה, נהנה מהזוהר. בעוד שבוע אני הולך לתוכנית בנושא יופי ולייפסטייל בערוץ 13. אתה שואל אותי כמה כסף אני אקבל שם? כלום, יעלה לי הדרג. נהנה מזה. כל אחד ונהנה ממה שמהנה אותו. כנראה שאגב גם אותך זה מהנה, כי יכול להיות במקום זה לעבוד בתור עורך דין. זהו, אתה... היית אולי כנראה מרוויח יותר. דבר הראשון ששאלת אותי זה איך מישהו שסיים עריכת דין באוניברסיטה טובה, העברית, ממש פה כמה קילומטרים ספורים מהבית, הלך להיות מורה. כי זה באמת לא ברור. אני אוהב אנשים ולא אוהב מחשבים. זאת אומרת, לכתוב כל היום. אז רגע, למה הלכתי ללמוד? כי הלימודים שונים לחלוטין מהעבודה. העבודה היא לכתוב מסמכים כל היום, והלימודים זה לקרוא כל היום ולהבין, ובסוף לסכם את זה באיזה כמה שורות. אבל הלימודים במשפטים הם לא כתיבה עד שיוצא... יכול לעשות ככה בדברים במשפטים שהם לא בהכרח לייצג עברייני תנועה. יכולת להיות חוקר משפטי, יכולת לנסות להיות שופט, יכולת להתעסק... סליחה, שופט כותב כל היום. כל היום. אבל אתה לא אוהב לכתוב? לא. אתה אוהב לכתוב? למדי, לא יוצא לי מספיק, כי לא נותנים לי. אבל לא מעניין אותי לכתוב לעצמי. אבל... אם אתה לא אוהב לכתוב, אז באמת אתה צודק, אין לך מה לעשות במשפטים בישראל. יכול להיות שבמשפט קונטיננטלי, שם מדברים יותר, יכול להיות ששם היה לך טוב יותר. בוא נעבור באמת נראה לנושא הכי חם, שזה לאומיות. אתה בז ללאומיות, בז לציונות, לכל רוחבה. נכון, אני אסביר לך. בוא תציג את הטיעון שלך, אני לא אפריע. הטיעון שלי הוא שאני מחזיק מעצמי כיצור רציונלי. אגב, אני מקווה מאוד שרוב האנשים הם רציונליים. לצערי הרב, אני מקבל הרבה מאוד אישושים שזה לא נכון, וחבל שככה, אבל זה לא מפריע לי להמשיך להיות רציונלי. עכשיו, מכיוון שאני רציונלי, אני תמיד חושב
What's in it for me? זה מה שמעניין אותי. בניגוד לכל מיני דברים שאמרו עליי, אין לי שום דבר נגד עם ישראל, אין לי שום דבר נגד תורת ישראל, אין לי שום דבר נגד מדינת ישראל. האמת שגם אין לי שום דבר באדם, זו הבעיה. כל דבר מבחינתי נשפט לפי השאלה, מה זה נותן לי. עכשיו, בואו נחשוב שנייה אחת על עם ישראל. אתה תבוא ותגיד, ככל הנראה, בזכות זה שאנחנו שמרנו על יהדותנו ולא התבוללנו, עם ישראל שרד. נכון שתגיד לי דבר כזה? זו הייתה שאלה. אני מנסה להבין מה פונקציית המטרה. פונקציית המטרה היא שזה שעם ישראל שרד 2000 שנה, לא עוזרת כלום לתמיר דורטל או לאמיר חצרון. רגע, אבל זה לא פונקציית המטרה, אתה פה כבר נותן מין טיעון נגד. מה שמעניין אותי זה המקסימום פן אישי. זהו, זה מה שמעניין אותי. עכשיו, בניגוד לך, אני לא צריך מישהו מלמעלה, אלוהים או whatsoever, שיגיד לי איך להתנהג. אני יודע לבד איך להתנהג, אני יודע לבד מה טוב ומה לא טוב, אני לא צריך 10 הדיברות. ב10 הדיברות אומרים לך לא תרצח, אני לא צריך את 10 הדיברות שיגידו לי לא תרצח, וכש10 הדיברות אומרים לי לא תנאף, סורי, זה לא עושה עליי רושם, אני לא מוצא שום דבר רע בניאוף כשהוא נעשה בהסכמה. עכשיו, אם בן אדם לא מבין שלא... למה רק בהסכמה זה לא... זה בסדר? למה בעצם... למה אונס זה לא דבר... רגע, למה אונס? למה רמאות? למה זה לא דברים שקשרים בהם? כי הם לא נעשים בהסכמה. אז בעצם הסכמה זה... אתה בעצם ג'ון סטיוארט מיל. מודרני. אתה אומר עקרון הנזק. אם אני פוגע במישהו אחר, אז זה רע. אם אני לא פוגע במישהו אחר, אז זה חירות וזה מותר וזה ראוי. נכון, והבעיה של הציונות היא שבין היית, היא שילוב של טמטום ורוע. למה הציונות היא שילוב של טמטום ורוע? הקטע של הרוע זה ללכת לפגוע בערבים. הקטע של הטמטום זה שאתה עושה את זה ואתה לוקח נחלה היסטורית לא שווה, השטח פה הוא דפוק. למה אתה גר פה? חוק הראשון של ניוטון. ודאי. הרבה יותר קל לך, הרי כל מחקר בפסיכולוגיה, בכלכלה התנהגותית, יראה לך שהרבה יותר קל להזיז גוף, להביא משהו למקום מסוים, מאשר להזיז אותו משם. אתה, הרבה יותר קל לך להתחתן מאשר להתגרש, הרבה יותר קל לך לקנות מניה מאשר למכור מניה, הרבה יותר קל לך לעבור דירה מאשר למכור את הדירה שאתה גר בה. זה טבעם של האנושות, אולי טבעם של אורגניזמים, ואני חלק שנייה, אבל אתה כרגע פועל בחוסר רציונליות, כי אתה מדבר בעברית אל קהל שהוא 99% או 95% ישראלי, ואתה אומר שאנחנו מטומטמים, ואז מה אתה רוצה שנעשה עם הטמטום הזה? אתה רוצה סתם להגיד שאנחנו מטומטמים? לא, קודם כל, השאלה הראשונה שהיית צריך לשאול, והתחלת לשאול אותה ועצרת, זה בכלל למה אני מדבר בעברית ולא באנגלית. והתשובה היא שהרבה יותר קל להיות כוכב מקומי, מאשר להיות כוכב עולמי. כן, כוכב הביצה במקום כוכב בהוליווד. ראינו את אקי אבני, הלך להוליווד, הלך לאודישנים כמו האדם הכי אנונימי שיש, פה על הסוכן, והיה בפרסומות וזה, ושם הוא נעלם. נכון, יש מעט מאוד ישראלים שהצליחו בגדול, וזה כולל אין את הוליווד, זה כולל אין את אלה ש... דני אבדיה. מה? דני אבדיה נגיד הצליח. או מצליח. בספורט הוא חריג. כי ספורט הוא באמת מריטוקרטיה עד הסוף, עם אפס, כי מעט מאוד דרישה לכישורים אנושיים. אני כן רוצה שתענה על השאלה הזאת, של בעצם אתה בא ומדבר בעברית, ואומר לנו, אתם מטומטמים, כי בחרנו בלוקיישן גרוע, בחרנו בסביבה גרועה מבחינה גיאופוליטית, אנשים נלחמים בנו, חבל, רע. נכון. אתה בסוף מדבר איתנו בעברית, מה הפונקציה המטרה שלך? לאן אתה מנסה להוביל אותנו? תראה, מה הביקורת שלך בעצם? לא, הביקורת היא ברורה. לא, אבל הביקורת היא ברורה, ולאור החוק הראשון של ניוטון, שאתה אמרת אותו גם, אז לא ברור למה אתה מנסה, מה אתה מנסה לעשות, למה אתה מנסה לשכנע, מה הכיוון שאליו אתה חותר. חוץ מאשר, אתם מטומטמים, אני פחות מטומטם, כי אני אומר לכם שאתם מטומטמים, למרות שאני גם נשאר פה. קודם כל, recognition זה לא דבר שהוא כלום. להיות בן אדם מפורסם, להיות זה שיחשב אחר כך חנוך לוין הבא של דורנו, זה לא דבר כזה רע. חנוך לוין עשה מזה קריירה. זה דבר ראשון. הוא גם היה מאוד מוכשר בכתיבה דרמטית, אני אולי קצת פחות מוכשר, אבל זה דבר ראשון. ואני לא מזלזל בזה, אני אגואיסט מבחינות מסוימות, וזה לגיטימי. דבר שני, אתה כן יכול לטעמי, עם ישראל, מדינת ישראל, כן יכולה, עם הקלפים הגרועים מאוד שהיא קיבלה, לשפר טיפונת את המצב.
מה זה לשפר טיפון את המצב? זה לדוגמה לא להתנחל בעזה, זה לדוגמה לא ללכת ובכוח לזרוק כסף למאחזים בשטחים. אתה יודע, אפשר איכשהו עם הקלפים שיש לך לשחק איתם קצת פחות גרוע. אני מלכתחילה לא הייתי בוחר את הקלפים האלה. אם זה היה תלוי במדינת ישראל הייתה מוקמת בפרוסיה המזרחית ולא בארץ ישראל. אבל בהינתן הקלפים כמו שהם, בהינתן המציאות כמו שהיא, לפחות תשחק אותה קצת יותר טוב, לא תהיה במצב שאתה בקונפליקט תמידי. תראה, אנחנו מצלמים את הפודקאסט הזה בערך שבועיים לתוך הפסקת האש. ואחד הדברים שלדעתי אי אפשר להתווכח עליהם, אי אפשר לחלוק עליהם, זה שיש לנו פה פתאום חיים נורמליים. פתאום אתה רואה בחדשות, דידי הררי יטריד. דידי הררי יטריד, בין אם יטריד, בין אם לא יטריד. זה לא דבר שאתה היית שומע עליו לפני חצי שנה, כי לפני חצי שנה זה רק מלחמות, זה רק מהלכים בעזה. בזמן שנהגת לפה, אז היה פה משהו לא נורמלי, וזה כתבם מתימן שפגע ביבנה. סתם אני מעדכן אותך על ההפסקת אש הנחמדה הזאת שאתה מדבר עליה. היא לא מוחלטת, כי יש לך, תראה, תמיד שואלים אותי, תגיד חצרוני, מה אתה מציע כפתרון סופי? אוקיי, אז את הפתרון הסופי שאני מציע, אף אחד לא מוכן לקבל. הפתרון הסופי שאני מציע זה ללכת לערבים ולומר להם, חבר'ה, אנחנו בערך פה חצי-חצי, צריך להתחלק בשלל בערך חצי-חצי, אף ישראלי לא מוכן להתחלק חצי-חצי, מציעים להם הצעות שהן מבזות, והם דוחים אותם ולגמרי אני יכול להבין אותם. זה לא ריאלי לצערי. עכשיו, מכיוון שזה לא ריאלי, תנסה לצמצם את האש. ניסית לדבר עם פרטנרים ערבים ולהגיד להם, בואו חצי-חצי, הכל. אני לא עובד בלשכת נתניהו. לא, אבל בניגוד אליך, אני ניגשתי לכמה פרטנרים פלסטינים, גם אישי ציבור, כאלה ואחרים, וגם אנשים יותר צעירים, סטודנטים וזה, ודיברתי איתם, אתה יודע, ככה שיחות בתחנת אוטובוס, אני יודע שאתה לא נוהג להתבזות בלעמוד בתחנת אוטובוס, אבל בסדר. פשוט שאני גר אין. לדבר עם המוכר בארומה, ולדבר עם האיש של רמי לוי, להגיד לו, יש לך שנייה? מה אתה מציע, מה זה? אולי אני מציע לך כזה דבר, וכולם דחו אותי לחלוטין. הם רוצים פה הכל, הם לא רוצים חצי-חצי, הם מריחים חולשה. אתה גם רוצה הכל, זה אחד ושתיים. אבל רגע, אני הצעתי להם באופן תמים, בלי הורדתי את הכיפה, באתי ודיברתי איתם כאדם רציונלי. אתה הולך, רק שאני אבין, אתה הולך לארומה, ובמקום להזמין קפה ומאפה, אתה אומר, מוכר שמה, בוא נדבר על מה אתה רוצה בשביל לסיים את הסכסוך, נו באמת, ככה זה קרה, אני שואל, ככה זה קרה, כי זה נשמע לי מאוד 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 מוזר. לא, זה מאוד מוזר, באמת. פלירטים בארומה עוד ראיתי, אבל שיחות על הסכסוך עם המוכר בארומה לא ראיתי. באמת לא ניגשתי למוכר בארומה, מה הסיפור האמיתי שבאמת בעקבותיו עברתי משמאל לימין, זה היה שהייתי במשלחת של שבועיים בווילס, עם נוער וסטודנטים פלסטינים, ופשוט דיברנו על הסכסוך בצורה מאוד עמוקה, מאוד יושבת ומסודרת, הצעתי להם את ההצעות הכי מופרעות של המחנה שלך, והם דחו אותי ואמרו לי, אין דבר כזה, אנחנו מוכנים מדינה אחת יודנריין, ומדינה שנייה שאתה דימי, אתה הבן חסות שלנו, ונגמר. אז אמרתי, אוקיי, אם ככה. תראה, אין בעיה, אז אני יודע איפה להיות, אני יודע להיות בימין, כאילו לא צריך את כל הטובות האלה מכם. מה, אני צריך להיות דימי, להיות בן חסות? אני רוצה להיות אזרח שווה זכויות, כמו בפרוסיה המזרחית. קודם כל יכול להיות שהפתרון צריך להיות שתהגר לפרוסיה המזרחית, לדוגמה, זה גם כן איזושהי מחשבה תהגר אתה. תראה, חוק השימור. מה, לא. לי לא רע פה, לי אין בעיה להילחם. מה זה לא רע פה? אתה כל הזמן נלחם, זה רע מאוד. אין לי בעיה להילחם איתם הדור האחרון, כי האלטרנטיבה זה אושוויץ. תתמודד עם הטענה הזאת. נורא פשוט. אחת האלטרנטיבות, בפייט או פלייט, יש לך גם את האפשרות של פלייט, אתה לא חייב פייט כל הזמן. פלייט לאן? אין ישראלי... אמסטרדם היה רע מאוד עם מכבי תל אביב, בטח אתה זוכר לפני חודש. תשמע, אם הדבר שחשוב, בוא נגיד את זה ככה, אם מה שחשוב לך זה להסתובב עם חולצת כהנא צדק, דגל חב"ד, ולשיר גולני שלי ברחובות, אני מסכים, יכולה להיות לך בעיה במקומות מסוימים, דגש על מסוימים באירופה. אם זה מה שנורא חשוב לך, צר לי, אבל ייעודך היחיד הוא לגור או בקטמונים או בנתיבות. אם זה מה שחשוב לך, אין לי פתרון בשבילך. לא לכולם יש לי פתרון. ואם אני רוצה להסתובב בסגנון שלי, חולצה מקופטרת, כיפה על ראשי, ואולי אפילו פאות או זקן. אז מה? יש לך בעיה בחיים, כל כך חשוב לך לבוש כיפה, לך תגור כמו שאמרתי, יד הבבא סאלי בנתיבות. בקיצור. זה פשוט דבר לא מספיק חשוב, זה לא מספיק חשוב, סורי, לי זה לא מספיק חשוב, לך יותר חשוב, מה יותר חשוב לך? אני שואל אותך שאלה נורא פשוטה, להסתובב עם כיפה על הראש, או שאני אתן לך למשכורת עוד 30,000 שקל לחודש, מה אתה מעדיף? אני לוקח 30,000 שקל בלי לחשוב פעמיים. העניין הוא שגם צוויג, וגם פרויד, וגם כל גדולי וינה, שלא הסתובבו לא עם כיפה ולא עם זהות יהודית, להפך, הזהות היהודית שלהם הייתה יותר חלשה משלך,
הם בסופו של דבר הצליחו להימלט מאוסטריה רק בגלל קשרים ופרוטקציות, אבל רוב האנשים שגרו בווינה ובגרמניה ובפולין וזה, משפחות שלנו שלא היגרו לפה, כנראה ההורים שלך כן כבר היגרו, או סבים וסבתות כן היגרו הרבה לפני השואה, אבל המשפחה שלי לא זכתה להגר לפני השואה, ופשוט כולם נרצחו באושוויץ. אז הטיעון הזה הוא לא טוב. הטיעון הזה הוא טוב מאוד. הוא לא מעשי. הוא מעשי מאוד. הטיעון שאתה עושה היא שאתה משליך מדברים שקרו לפני 100 שנה על היום. עכשיו, סורי, מה שקרה לפני 100 שנה זה 100 שנה. אם אתה היום... מכבי תל אביב זה חודשיים. אוהדי מכבי תל אביב התפרעו באמסטרדם וחטפו. אם הם לא היו מתפרעים, הם לא היו חוטפים. עובדה שאני עכשיו גרתי כמה חודשים בצרפת עם החברה שלי, ואף אחד לא התעסק איתי, למרות שזה עיר שיש בה מוסלמים, גם אף אחד לא התעסק איתי, כי אני לא הולך עם חולצת גולני שלי, אני לא מחפש בית חב"ד, אני לא שר כל הכבוד לצה"ל, אני לא מפזם את מיטב הרהיטים של עומר אדם, ואז אופרה ואפרה, אף אחד לא מתעסק איתי ולא מעניין את אף אחד. אגב, זאת הבעיה שאני לא מעניין את אף אחד, זה הטרגדיה. אם הייתי מעניין שם אנשים, מצבי היה הרבה יותר טוב, הייתי הרבה יותר מאושר. אבל אם אתה לא תלך להתעסק איתם, הם לא יתעסקו איתך. עכשיו עוד משהו אני רוצה להגיד. תראה בשלפתי. יש לי את זה בבית. מדינת עוד לא, אבל אני גם יודע לקרוא מזה. אתה לא כותב, רק יודע לקרוא. נכון, אני אוהב לקרוא, הבנת אותי. יאללה, דבר. תראה, אל תיתן להפריע. הטעות של ישראלים הרבה פעמים זה שלגבי אירופה, אז בטענה אירופה היא עזה. עכשיו, זה פשוט עובדתית לא נכון. אחוז הערבים באירופה נמוך הרבה יותר מאשר אחוז הערבים בישראל. אחוז הפלסטינאים באירופה נמוך הרבה יותר מאחוז הפלסטינאים בישראל. המספר התקריות הטרור באירופה נגד יהודים פר נפש נמוך הרבה יותר מאשר בישראל. מספר המסגדים באירופה פר יחידת שטח נמוך הרבה יותר מאשר בישראל. ואני תוהה איך בן אדם שאומר שהוא לא מרגיש בטוח ברחובות רמלה או ברחובות, אומר שהוא מרגיש בטוח ברחובות רמלה או לוד או ירושלים, אומר לי שהוא לא מרגיש בטוח בפריז. משהו אצלו בשיפוט מציאות הרציונלי לא עובד כמו שצריך. זו האמת. אז תראה, הרצל בא ואומר כמה דברים מאוד יפים בהקדמה שלו של מדינת היהודים. הוא אומר, בתום ויושר ניסינו בכל מקום להיטמע בכלל העם אשר סביבנו ורק לשמור על אמונת אבותינו. זאת אין מניחים לנו. אני לא מעניין אותי אמונת אבותינו. אותך לא מעניין, אתה יכול לנסות... אני אגיד לך גם למה. אתה יכול לשב איפה, אנו פטריוטים טובים בכל מקום. כשם שהיו ארגונוטים, אותם אילצו לנדוד, לו אך הניחו לנו. אבל אני סבור שלא יניחו לנו. עכשיו, הרצל הוא לא אלוהים, הוא לא האמת המוחלטת, וגם אתה לא. אני רק בא ואומר, הרצל עלה על אמת שלאורך 2000 שנות גלות רדפו אותנו. אני אענה לך. קודם כל, בכלל אני לא מבין למה הרצל מעניין אותו הרבה אמונת אבותיו כשהבן אדם לא היה דתי, אבל יש לזה תשובה. הוא גם ענה על זה. הוא אמר, לי ולילדים שלי יניחו להתבולל. כי אני עיתונאי מפורסם וזה, ואני יכול לנצר את הילדים שלי, ובכך סתמתי את הגולל על משפחת הרצל. אבל אני יודע שיהודים במזרח אירופה, האוסט יהודים, אני לא אצליח לשכנע אותם להתבולל. ולכן אני רוצה למצוא להם פתרון כי הם מסכנים. זה היה הטיעון של הרצל. אני מצטער, אבל מצבם של יהודים בקזחסטן, עם כל הרצון הטוב, לא מעניין אותי הרבה יותר עם מצבם של הארמנים שם. אבל זה הציטוט הכי חזק, ושנייה, פה זה, אני חושב שהוא טיעון הכי חשוב שעונה לכל הדברים שאתה בא ואומר. וממש כל מילה פה חשובה. מצוקת היהודים, איש לא יכחישנה, גם אתה, נכון? אתה לא מכחיש את המצוקה של יהודים. ב-1896 הוא כתב את זה, אם אני זוכר נכון. 97, היום אנחנו 2024. אבל יש יהודים שהם במצוקה בחול, עזוב רגע בארץ. אז מה? אוקיי, שנייה, איש לא יכחישנה, עכשיו זה הנקודה החשובה. בכל הארצות בהן הם חיים, במספר ניכר הם נרדפים. אתה צודק, פרופסור חצרוני. אם אתה תגיע עכשיו לפריז, אף אחד לא יטריד אותך ככל הנראה. אבל כשיהודים נמצאים באחוז ניכר מהאוכלוסייה, והם לא מתפזרים באופן שווה, אלא יש הרבה יהודים בברוקלין, ויש מעט יהודים באיווה, אז יש אנטישמיות. ברגע שאנחנו במספר ניכר הם נרדפים, עם הרבה ועם מעט. עכשיו, אם אתה בן אדם רציונלי, אז אני צריך להגיע לאיווה. או להגיע לאיווה, או להבין מלכתחילה שהייתי צריך לקבל את הדיר של האינקוויזיציה. שזה? אמרו לך, הציעו לך במאה ה-15,
להתנצר ולקבל דרכון אירופאי יוקרתי, אותו דרכון שמיטב בני עמנו ממזרח או ממערב היום עומדים בתור בפורטוגל לקבל. יצא לך לקרוא? פגשתי, למדתי עם הבת שלו פסיכולוגיה. אז ירמיהו יובל הנהדר שכתב את הספר האנוסים, מתאר לאורך כל הספר הזה... מי רוצה אנוס? לא, שנייה, אתה לא קראת. הוא מתאר לאורך כל הספר הזה את החיים הנוראים של אלה שבאמת התנצרו. הם באמת התנצרו, באמת ובתמים לא שמרו על שום מנהג, לא האמינו יותר באמונות אבותיהם, רצו פשוט להיות חלק מהחברה הכללית. וגם הם נרדפו, לא רק על ידי היטלר, שכמובן רדף על פי גזע ועל פי קשקושים כאלה ואחרים, למרות שאתה קצת מאמין בענייני גזע, נכון? לא, דווקא לא. לא, מאמין בענייני תרבות. לא, אין אצלך העניינים של אשכנזים, זה מהגזע העליון או משהו כזה, וספרדים זה משהו כזה. מבחינה תרבותית, זה ליגה א' וזו ליגה ב', אבל כשאתה לוקח את ליגה ב' ואתה עושה לה אסימילציה, היא נהיית ליגה א'. את טורקי שגר היום באנטוליה, זה נהג פרדות, אתה ברחוב נהגי הפרדות, זה נהג פרדות במקרה הטוב. טורקי דור שני בגרמניה, יכול להיות פרופסור בהיידלברג. כי כן, יש תרבויות שהן מצליחות יותר, ויש תרבויות שהן מצליחות פחות, והתרבויות של ארצות המזרח התיכון הן מהמצליחות פחות, זו האמת. אני אסכים איתך לגבי השוני התרבותי, שבעצם יש תרבויות שהן מצליחות, יש תרבויות שיש מה ללמוד מהן, ויש תרבויות שצריך פשוט להתנער מהן. אני איתך בדבר הזה לחלוטין. אני חושב שתרבותנות איננה גזענות. אבל שמעתי לך אמירות גם קצת שונות לאורך ההיסטוריה, יכול להיות שאני טועה. ממש לא. אני שמח שאנחנו מיישבים את זה. ממש לא. היו לי בנות זוג בכל דת אפשרית, יצאתי עם דרוזית פעם אחת, מה יותר מזה? איך המשפחה שלה זרמה עם זה? לא זרמה ולא עניין אותי. מה עם פגיעה אלימה וכאלה? שום דבר. אני מפורסם מדי. כי לא לפגוע בחצרון ישר יודעים מי פגע בו. עזוב, אני יותר פוחד להסתובב באשדוד מאשר בכפר פלסטיני בשטחים. אני אומר לך את זה בצורה הכי גלויה. אני צריך לצלם בעוד שבועיים דוקו בנתיבות, וזה מפחיד. למה? מכיוון שאנשים שם מאוד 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 לא אוהבים אותי, והם אגרסיביים, ואנשים בטול כרם, פחות יש להם משהו נגד חצרוני ברמה האישית. אולי הם לא הכי אוהבים ישראלים, אולי הם לא מתים על יהודים, נגד חצרוני ברמה האישית אין להם. וכשאתה מנסה לחשוב מה יותר מסוכן, האם אנשים ששונאים את חצרוני אישית וילכו לפגוע בו אישית, או ערבים שקצת נגד הכיבוש, אז כן, אני מעדיף ערבים שהם קצת נגד הכיבוש. האמת היא במקרה שלך, לאור זה שאתה באמת חטפת כמה תקריות אלימות, נגיד זרקו לך כיסא, נכון? אפילו במצאי שבת האחרונה בהפגנה בקפלן תפסו אותי כמה חוליגנים ומשטרה הפריד. רגע, אבל בקפלן אין חוליגנים, יש בני תרבות. יש את האלה שבאים להפריע, צעד. בוא נדבר... מזהים אותם מאוד בקרות, הם בדרך כלל באים עם כיפה, ציציות וחולצה של הרב עובדיה, ככה אתה מזהה אותם. יש חולצות של הרב עובדיה, גם אני רוצה. הנה, תראה, יש לי פה פסל של הרב עובדיה. הנה, פה, לידך, עם המשקפיים האדומים. חיי. כל גדולי האומה. זה נורדור? אוסישקין, מי זה? זה נורדור או אוסישקין? זה נורדור. דוז פה. בוא נדבר על הרפורמה המשפטית. למה אתה מפגין נגדה? מכיוון תראה, אני בעיקרון בעד שלטון כמה... אני מאוד ליברטריאן בכל מה שנוגע או ליברטריאן... במידה רבה, לא, יש קיצוניים ממני, בכל מה שנוגע לזכויות פרט, בכל מה שנוגע לכלכלה, ואני מאוד מאוד מתון ומאוד מאוד שמאלני בכל מה שנוגע לסכסוך הישראלי-פלסטיני. עכשיו, חלק מהתפיסת עולם שלי היא שאני בעד שלטון חלש. אני לא רוצה רשות מבצעת חזקה, אני רוצה רשות מבצעת כמה שיותר חלשה, כדי שלי יהיה כמה שיותר כוח. אז ברור שאני לא אהיה בצד של הרפורמה. איך אני יכול להיות בצד של הרפורמה? הצד של הרפורמה רוצה לחזק את הרשות המבצעת. אני לא אהיה שם. שלא לדבר על ההיבטים הפרסונליים והנפוטיסטים שמאוד מאוד בולטים שם, אבל אפילו כמו אהרון ברק שמינה את הבת שלו, את אשתו לנשיאת בית המשפט לעבודה, ואת הילדים שלו למתמחים. סגנית, אבל זה פחות... הנפוטיזם שם חגג. אבל זה פחות מטריד אותי. אני לא מרוצה מזה, זה פחות מטריד אותי, זה רע במיעוטו. זה חד משמעית רע במיעוטו, אבל אני אומר חשוב, גם ברמה האידיאולוגית, עזוב את הפרסונות, עזוב את זה שהכל תפור לחליפה של נתניהו. ברמה האידיאולוגית, אני לא רוצה רשות מבצעת חזקה.
כי רשות מבצעת חזקה, זה אומר שאני כפרט חלש יותר. אני לא רוצה, אני רוצה, אני בכלל באידאל, אני רוצה מדינה שהיא תהיה כמו שוויץ, כמה שיותר מבוזרת, כמה שפחות התערבות של השלטון. לא רוצה אדם חזק, אני נגד שיטת בחירות נשיאותית, אני נגד ממשלה חזקה, זה לא דברים שאני אוהב אותם. העניין הוא שאני מסכים איתך בכל הדברים שאמרת עכשיו, ממש בהכל, ואני בעד הרפורמה. אתה יכול לדמיין למה? נעשה איזה משחק כזה. כי פוליטית זה לא פוליטית, לא, אני לא דובר של שום מפלגה ולא של שום שר. אז תסביר, אתה לא יודע, אז נכשלתי. תראה, כי בסופו של דבר, אני כמובן מסכים איתך שיהיה יותר נכון לעשות רפורמה שגם בוחרת את השופטים על ידי בחירה דמוקרטית ומחלישה את הכוח של בג"ץ, וגם נגיד מפצלת את הכנסת לשתי בתי פרלמנט באופן שיחליש, בעצם שידרוש רוב כפול בשביל להעביר כל חוק. אני בעד רפורמה כפולה כזאת, כלומר גם להחליש את הכנסת, גם להחליש את בג"ץ, גם להחליש את הממשלה, וגם להעביר את כל הכוח שעוד נותר על הרשויות המקומיות. על מלא אני איתך. מבנה פדרלי הוא הרבה יותר טוב לישראל, והרבה יותר טוב לחירויות ולליברליות, וכאילו, לחלוטין. אם אתה מדבר עם אנשים שנמצאים שם בקפלן, הם לא יגידו שאנחנו רק רוצים לרסן את הממשלה. הם גם יגידו שאנחנו רוצים את ההחלטות הנכונות. לדוגמה, אם תשאל אותם שאלה כזאת, אולי דיברת איתם על דברים כאלה, אבל האם אתם בעד שרשות מקומית, נגיד בבני ברק, תוכל לאסור מצעד גאווה בבני ברק? במקום שמישהי שיחליט על מצעד גאווה או תפילה בגן מאיר, זה בית המשפט העליון, שהתיר, נגיד, תפילה בגן מאיר, ביום כיפור האחרון, מי שיתיר או יאסור זה מועצת העיר. מועצת עיריית תל אביב, מועצת עיריית בני ברק. אני בעד. שהכל יהיה, אני נגד, הכוח יהיה למטה. לא, אני בעד שמלכתחילה אתה לא תצטרך לבקש אישור למצעד גאווה. זה בדיוק שלטון חלש, ופה אני לא כמוך. עכשיו, אתה רוצה שבעצם פוליטיקאים, ברפורמה המשפטית פוליטיקאים יבחרו את השופטים. עכשיו, בין אם אלו פוליטיקאים טובים, בין אם אלו פוליטיקאים רעים, לטעמי הפוליטיקאים ששולטים כעת הם מאוד מאוד רעים, אבל בוא נגיד שיש... אני מסכים. אבל האלטרנטיבה לא קיימת פשוט. בוא נגיד שיש פוליטיקאים טובים. עדיין אתה מקנה להם הרבה יותר כוח. אני רוצה שיהיה קונטרה, אני רוצה שבית המשפט יהיה קונטרוברסלי ויהיה אדברסלי לרשות המבצעת. אני רוצה כמה שיותר קרשים שם כדי שהשלטון יהיה כמה שיותר חלש. יותר מזה, אני לא הייתי בוחר ל4 שנים, אני הייתי בעד לעשות בחירות כל שנתיים. אני לא רוצה שאנשים יתיישבו בכיסא להרבה זמן, וזה לא משנה כרגע מי זה, זה לא בגלל שזה נתניהו, באמת פה זה לא בגלל שזה נתניהו. אני רוצה מבחינתי כמה שיותר משאלי עם, מבחינתי כמה שפחות התערבות בחוקי הפרט. גם למשל ממשלה יכולה לקבוע אם ערוץ טלוויזיה יקבל אישור או לא יקבל אישור, זיכיון. למה שממשלה תוכל לקבוע אם ערוץ אל-ג'זירה ישדר או לא ישדר? תן לכולם לשדר. אתה לא רוצה, אל תקשיב לו. מי אתה שתגיד למישהו לא לשדר? אם הוא מפרסם סודות צבאיים, בסדר. אבל אתה תלך ותקבע למישהו מותר לשדר, אסור לו לשדר. אתה תיתן כסף, אני למשל פה בקטע הזה אני מאוד לא קפרניסט, כי אני נגד מימון של התאגיד. אני לא מוצא שום סיבה בעולם ללכת לתת כסף במאי קולנוע. אבל, אני גם נגד לאסור את אל-ג'זירה לשדר בישראל. אני מפלגה בפני עצמי, אני לא מייצג את קפלן, אני לא רדמן ואני לא שיקמן. לא, אני שמח, כאילו אני באמת שמח לשמוע את הדברים שאתה אומר, כי אני מסכים לנגיד 95% מהם, חוץ לגבי הלאומיות, הרעילה וזה, אבל כשאנחנו מדברים כבר על המדיניות הרצויה בתוך גבולות מדינת ישראל, איך ראוי להנהיג פה את הכלכלה, את המשטר, אז אנחנו מסכימים בהרבה מאוד דברים. נגיד לגבי התאגיד, אני גם בעד לסגור אותו, נגיד לגבי אל-ג'זירה, אני חושב שהניתוח צריך להיות קצת יותר מורכב, ולבוא ולהגיד, רגע, הצנזורה הצבאית היא בעצם לאו דווקא עושה את תפקידה, אנחנו רואים שהיא בסוף נותנת סקופים לחדשות ערוץ 12, ומונעת סקופים ממקומות אחרים, ואומרת להם, רגע, זה תחת איפול צנזורה, תחת איסור פרסום. ואז פתאום, הופ, במהדורה המרכזית של 12, הדברים האלה מתפרסמים. אם היה אפשר באמת, כמו שמירי רגב אומרת, מה שווה צנזורה אם אנחנו לא שולטים בה, באמת לדאוג שהצנזורה הזאת תהיה רק צנזורה, ולא תהיה צנזורה מטעם שעוזרת לאיזה ערוץ תקשורת כזו או אחר, אני חושב שאל-ג'זירה לא הייתה נסגרת. אני חושב שהיה אפשר לטפל באל-ג'זירה דרך הצנזורה, אבל מה לעשות שהצנזורה לא עובדת, אז מטפלים בה דרך צעדים הרבה יותר אלימים. אבל הטענה נגד אל-ג'זירה היא לא שאל-ג'זירה פרסמו סרטונים, הטענה המרכזית לפחות היא לא שאל-ג'זירה פרסמו סרטוני הדרכה איך להכין בקבוקי מולוטוב. נכון. הטענה שלהם זה שאלו שידורים שמייצגים את עמדת האויב, זה הטענה. זה מה שהם אמרו גם, זה מה שאמר קרי, זה מה שנאמר לממשלה, זה מה שנאמר גם לבית המשפט.
ואני בא ואומר, גם אם זה נכון, fair enough, לגיטימי מבחינתי, אין לי שום בעיה שהאויב יגיד את דבריו, אני אשמע, אני אקשיב, אני אחליט אם זה דבר שמתאים לי או לא. האזרחים הם מספיק תבוניים כדי להחליט מה מתאים להם ומה לא. אם הבן אדם הוא מספיק אינטליגנטי בשביל לבחור ראש ממשלה שיש לו נגדו כתבי אישום, שהוא פושע מלחמה נמלט לפי האג, הבן אדם הוא גם מספיק חכם כדי להקשיב לשידורים של אל-ג'זירה, או להחליט שהוא לא רוצה להקשיב לשידורים של אל-ג'זירה. האמת היא באמת לגבי אל-ג'זירה זה די להילחם את מלחמת האתמול, כי בעצם בסופו של דבר אל-ג'זירה יכולה לשדר מפה בלי המיקרופון של אל-ג'זירה. כל אחד יכול להיות עיתונאי היום, לקחת מיקרופון כזה, להגיד שלום, אלה שידורי אל-ג'זירה מירושלים, היום נרצחו 4 פלסטינים וצה"ל אסר על העלייה להר הבית, או כל מיני דברים כאלה, ולעשות מה שהוא רוצה. אגב, התקשורת הישראלית, אני אומר לך את זה עכשיו בתור פרופסור לתקשורת, היא מאוד מאוד, ואני מדבר על ערוצי התבהלה, לא על ערוצי התעמולה, ערוצי התבהלה, הם מאוד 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 לא אובייקטיביים. איך שאני אומר לך, מה זה לא אובייקטיביים? תסתכל כמה פעמים אתה שומע את דני קושמר או אנד קומפני, אומרים חיילינו, אומרים גיבורינו, אומרים יהי זכרם ברוך. אני לא שמעתי אותם אומרים את זה אף פעם על פלסטינאים. ברגע שהם לא אומרים את זה על פלסטינאים, אומרים את זה על חיילינו, מדברים בגוף ראשון רבים. הם לא אובייקטיביים. אתה יכול להגיד שזה טוב בעיניך שהם לא אובייקטיביים, אבל אני אומר לך שהם לא אובייקטיביים. זהו, נקודה. רגע, אובייקטיביות אומרת לנקוט בשפה לאומית? אין גוף ראשון רבים בזה, זה חיילי צה"ל מול חיילי חמאס. זה נשמע הכי אובייקטיבי. רגע, זה נשמע הכי אובייקטיבי. חיילי צה"ל, חיזבאללה. אבל זה לא מה שהם אומרים חיילינו. הם מדברים בגוף ראשון רבים. אתה אומר, התקשורת, התבלה היא פטריוטית. כן. רגע, מתי התחילה להגיד חיילינו וכל זה? מאז 7 לאוקטובר. לפני 7 לאוקטובר הם נקטו בלשון צה"ל, חיל האוויר, נננה. זאת אומרת, הביקורת שלך היא ביקורת שרלוונטית ממש רק לשנה האחרונה. במידה רבה אני מסכים איתך. מה עוד אתה רואה כפרופסור לתקשורת? אני רואה תקשורת מגויסת, אני רואה שיש הימנעות... מגויסת ימינה. מגויסת... לא ימינה, פטריוטית. לטובת מה שנתפס כאינטרס של הישראלי במלחמה. אני רואה מעט מאוד ביטוי לסבר של הצד השני. זאת אומרת, כל הסרטוני זוועות פלסטינאים שאתה רואה אותם ברשתות בלי סוף, אתה לא רואה אותם כמעט בערוצי טלוויזיה ישראלים. אתה לא שומע גם את הצד השני, את מה שיש לו לומר. הרי ישנם אנשים בעזה, ישנם 2 מיליון אנשים בעזה. כמה פעמים אתה שמעת ראיון עם מישהו בעזה, למעט מישהו שאומר, חמאס הרסו לנו את החיים. הרי יש בעזה אנשים שלא חושבים שהחמאס הרסו להם את החיים. יש אנשים בעזה שחושבים שדברים כנראה אחרים. אתה לא שמעת אותם אי פעם מרואיינים בתקשורת ישראלית? האמת, כן. שמעתי הרבה מאוד, גם פוליטיקאים נגיד, של הרשימה המשותפת, שהרבה פעמים מייצגים את האינטרס... עזתים. אבל אני מדבר לך לייצג את האינטרס הפלסטיני. נגיד, עזמי בשארה התראיין הרבה מאוד פעמים בגלי צה"ל, וייצג את האינטרס הפלסטיני לשיטתו. הוא אומר, אני מייצג את האינטרס הפלסטיני, אני לא מייצג רק את עזמי בשארה וערביי המשולש, או ערביי ישראל הקטנה. בוא נתחיל בזה כמה פעמים... מתי שמעת את עזמי בשארה בפעם האחרונה? אני שואל שאלה אחרת. כמה פעמים שמעת את... לא, טוב, הוא ברח לקטר, ברור שאני לא... אפשר עדיין לראיין אותו, אבל אדם עדיין יש לו מה לומר. אוקיי, אחמד טיבי, כמה פעמים שמעת אותו? שמעתי אותו המון. אנשים אחרים שהם... אחמד טיבי חבר כנסת. זו חבר כנסת. אבל אני שואל, מתי אתה שמעת פעם, כמו שאתה שומע מתנחלים שמספרים על זה שבאו הפלסטינאים... סליחה? אתה שומע אותם ברדיו? אתה שומע ברדיו פלסטינים? אתה שומע ברדיו מתנחלים מהגבעות? בסוף אני שומע את חנה מאירים האלה, ואני לא שמעתי... אבל חנה מאיר הוא מנכ"ל משרד ממשלתי. מה אתה רוצה ממנו? חבל שכך. אבל אתה שומע אותם בלי סוף, ואני שואל אותך, מתי אתה ראית בערוץ 12, בערוץ 11, בערוץ 13, לא מדבר לך על ערוץ 14-15, מתי אתה ראית שם ראיון עם עזתי, שמספר על איך צה"ל הרס לו את הבית, ואיך הרגו לו את המשפחה, ואיך כל מה שהחטא היחיד שלו זה שבן דוד שלו עבד במחלקת הארנונה של עיריית ח'אן יונס. מתי? וקיבל משכורת מחמאס. אולי גם כדאי... זה גם הופך אותו למעורב. אולי גם היה כדאי שהרדיו המנדטורי שלפני קום המדינה היה מראיין איזה כמה קצינים כמו פון מנשטיין, כמו הימלר, כמו אייכמן, ייבח שמם וזכרם. למה לא לראיין קצת קצינים נאצים, להבין רגע למה הם בחרו לשלוח את אייזנצגרופן כנגד האוסטיודן המושחתים והמסריחים? אז יש לי, קודם כל תרשה להגיד לך שלדעתי, אם אתה מסתכל, אז
לתזה של אייכמן במשפט שלו, נתנו יותר ביטוי בתקשורת הישראלית בזמנו, מאשר היום נותנים לפלסטינאים. ובוודאי שאייכמן, עם כל הכבוד, זה לא בליגה של הפלסטינאים. מה שיש לך פה זה מלחמה בין שני עמים, שנמשכת 100 שנה, שבה עם אחד לוקח, תשרת ב-90 ולא יודע, 5, 7, 8, whatever, 90 וכמה אחוזים מכל המשאבים, מכל השטח, והעם השני קפץ לו הפיוז לראש, והוא נוהג בשיטת מחאה אלימה שלא מקובלת. זה המצב, וזה אלימות שבאה אחרי, אלימות לא מקובלת, שבאה אחרי עשרות שנות כיבוש. להשוות את זה לאייכמן, סורי, לא מקובל, וזה לא מקובל בשום מקום בעולם, למעט מדינת ישראל. אין שום מקום בעולם שהדבר הזה עובר. אתה קראת למה שחמאס עשה שיטת מחאה לא מקובלת? אתה רוצה להתנסח מחדש? אני חושב שזו שיטת מחאה לא מקובלת. לא, אבל אני באמת, תראה, אני מעולם לא... זה לא מקובל עליי. מה אתה רוצה שאני אסתתר מזה? לא, אתה קורא לזה מחאה? אתה קורא לטבח של 7 לאוקטובר מחאה? זו התנהגות מלחמתית. התנגדות, אבל... שנייה רגע, זה בא אחרי... תגדיר את זה מחדש. יש לך פה הזדמנות להגדיר את זה מחדש. כי זה לא חלק מחופש הביטוי הלא מקובל, אלא זה חלק ממלחמה לא מקובלת. זה לא הקטגוריה הנכונה. גם מה שישראל עושה בשועפאט, בשטחים ובכל הגדה, לא מקובל עליי באותה מידה. אני לא חושב שהכיבוש... זה מקביל? אני חושב שאם אתה שם עם באופן קבוע, בסוג של איזשהו גן חיות, בסוג של איזשהו כלוב, אתה מקבל אחרי זה התנהגות שהיא לא קבילה, שהיא לא עוברת, אבל אתה יכול להבין מאיפה היא מגיעה. זה לא נאצים, לא, חמאס הם בעיניי לא נאצים, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, הם לא נאצים בעיניי, בעיניך כן, בעיניי לא, מותר שתהיה לנו דעות חלוקות. זה לא אומר שאני אוהב אותם, זה לא אומר שאני בעדם, הם לא נאצים, לא, זה לא. אני לאו דווקא רוצה להכריח אותך לקרוא להם נאצים, כי אני לא מכריח אף אחד לגבי חופש הביטוי, אבל העם היהודי נאסף בגטאות, גם מרצונו וגם שלא מרצונו, והתנהגו לו בצורה מחפירה, ואנחנו מעולם לא ביצענו אפילו חצי יום טבח בסגנון 7 לאוקטובר, כשהיינו בגלות. מעולם, לא קרה. לא בישראל, לא מחוץ לה. אז הפלסטינאים קצת פחות דיפלומטיים מעם ישראל. אוקיי, בסדר. תראה, אתה יכול לא לקרוא... בוא רגע נשים את הדברים... אגב, זה גם עניין של יחסי כוחות. עם ישראל, מעולם כשהוא היה בגלות, אגב, קודם כל, סליחה, מה זה מרד גטו ורשה? מרד גטו ורשה זה גם כן, הם באו, אמרו, עד כאן יותר אנחנו לא מוכנים. אז מה, אתה רוצה להגיד לך, אתה רוצה באמת לקבל שאם מרדכי אנילביץ' הולך והורג גרמנים, אז זה פעולה... שנייה רגע, מרד גטו ורשה נעשה אחרי השמדה של 80% מיושבי הגטו. ואם היום בבית להייה, בעצם... לא היום. ב6 לאוקטובר. לא היום. המעשה, אי אפשר לסובב... רגע, אז מקובל עליך שאם היום פלסטיני בעזה הולך והורג חייל, זה לגיטימי. מקובל עליך שזה לפחות התנגדות לגיטימית. לא. זאת אומרת, הוא אמור לראות את הבית שלו נהרס, הוא אמור לראות את המשפחה שלו נהרגת, והוא אמור להגיד, תודה רבה, וואלה, מגיע לי, אתה רוצה בקראווה? זה באמת. הציעו לו, לאותו אחד, כן. אוטונומיה מוחלטת על השטח שלו, מלבד הקמה של צבא סדיר, הציעו לו אפשרות לצאת ולהיכנס במדינתו, הציעו לו מיסים כמו שאנחנו משלמים בדיוק, הציעו לו הכל. מה הציעו לו? אתה היום נמצא במצב שבו... אם ליהודים היו מציעים, אני חושב, מדינה אוטונומית בלב אירופה, בפרוסיה המזרחית, שאין לה צבא, רק זה דבר אחד, אין לה צבא, אני חושב שהיינו מקבלים את זה. אני חושב שהרצל היה מקבל את זה. אני לא יודע מה הרצל היה מקבל, כי הרצל מת ב-1904. אתה מקבל את זה. אתה מקבל את זה. אתה לא הרצל. לא, אבל אתה בא ואומר, תראו, אם הערבים מבצעים יום טבח בסגנון שואתי, בסדר, לא נאצי, בסגנון של טבח המוני כנגד נשים, ילדים וטף, כולל פשעים מיניים, כולל הכל, כולל חטופים, אז אתה מבין אותם, שנייה רגע, לא, יש פה אנלוגיה, אתה מבין אותם, אבל אם לי הם נותנים את אותה אוטונומיה שהיו מציעים להם, לא הייתי נלחם. אז איך אתה מבין אותם? אתה יודע שב-1948, צה"ל, חיילי צה"ל, אגב זה פלמחניקים, זה לא דוסים מנצח יהודה, אנסו נשים שיעיות בכפר בגליל, אחרי זה גם רצחו שם 19 איש, נו אז מה? מקרה אחד, או 2 מקרים או 3 או 10, לאורך כל ההיסטוריה הישראלית של... אז פה זה קרה מתי ב7 באוקטובר? בתרפ"א, במלחמת העצמאות, כל מקום שנכבש על ידי הערבים, הוא נחרב עד היסוד, רצחו את הילדים, את הגברים, נגיד גוש עציון שנחרב, פשוט הרגו שם הרבה מאוד אנשים, כפותים,
עם ידיים מהראש. זה הנרטיב שלך. לא, זה לא נרטיב, זה עובדות. עובדות שגם... בסדר, זה עובדות. המלך חוסיין מסכים להם. בוא נלך לעוד עובדות. איך בעצם נוצרה רצועת עזה? רצועת עזה, היו ערים קטנות, היו שם עזה, רפיח, היו שם כמה ערים קטנות, אבל רוב רובה של אוכלוסיית עזה, זה פריטים, נכון. מאזור השפלה הפנימית, מאשדוד, מאשקלון, מקריית מלאכי, קסטינה, פלוג'ה, אשדוד, מג'דל. עכשיו, איך רוקנה אשקלון מתושבי הערבים? אתה יודע איך רוקנה אשקלון מתושבי הערבים? בוא נספר איך רוקנה. בכוח, יגאל אלון. אתה יכול לקרוא את זה בוויקיפדיה. לא, גם יגאל אלון. אחרי שבמלחמה גורש מי שגורש, נשארו פלסטינאים, שמו אותם בגטו, ואז ב-1950 מעיפים אותם במסעיות, 1950 הרבה אחרי המלחמה, מעיפים אותם במסעיות לעזה, נותנים להם אפשרות למכור את המעט רכוש שיש להם במחיר הפסד לעולים החדשים שמגיעים ממרוקו ולוקחים להם את הבתים, ואחרי זה אתה מצפה שהבנים והנכדים של אותם אנשים מאוד לא אוהבים אותך. האם זה מצדיק אונס? לא, זה לא מצדיק אונס. האם אני מבין אותם? מבין אותם לגמרי. אם לי היו עושים דבר כזה, הייתי מתעב את מי שעשה לי דברים כאלה, ולא הייתי רוצה לסלוח, בוודאי לא בלי פיצויים. מי פתח במלחמת העצמאות? הערבים. מי הפסיד במלחמת העצמאות? הערבים. מה קורה לצד שמפסיד במלחמה? הוא משלם מחיר. זה טבעו של עולם, זה לא איזה משהו מיוחד. מי שמנסה להרוג אותי, אז אחר כך אם נשדוד לו את הרכוש, לשיטתך, נראה לי די הוגן. די הוגן. נראה לי ממש לא הוגן, ואם זה היה נראה לך אבל הוא ניסה לרצוח אותי. אז למה אתה וכל עם ישראל רוצים לעשות רקלמציה של רכוש בפולין, של דרכון בפורטוגל? מתי לקחו לך את האזרחות הפורטוגלית אם בכלל הייתה לך? לקחו אותה לפני 500 שנה אחרי שעברת שם ל10 שנים בדרך מספרד למרוקו. וזה מספיק לא. אנחנו לא פתחנו במלחמה באירופה. אנחנו היינו הקורבן של המלחמה באירופה. זה לא רלוונטי. זה כן. יש קדושת הקניין. הקניין הפרטי הוא דבר מבחינתי מקודש. אתה יודע מה? אני מוכן לזרום איתך במובן הזה של אם על ידי תשלום פיצויים לאותם אנשים על הבית שנגזל מהם באשדוד ובאשקלון ובכל מיני מקומות נחמדים ויקרים שאנחנו מאוד אוהבים. הסכסוך הזה יכול... לא כל כך אוהבים, אבל בסדר. לא, תשמע, בלי האשדודים, אתה אוהב את אשדוד. יש לה חוף יפה, יש לה... לא, חוף הים הישראלית, שמה, הבחירה בפלסטינה... לא, לפני שנעבור לא בחירה כזו גאונית. לטעמים שלך בלייפסטייל ובתיירות. לא, זה לא עניין של לייפסטייל, פשוט חוף, האגן המזרחי של הים התיכון, במיוחד בצד היותר, הצד הדרומי-מזרחי שלו, הוא פחות מוצלח מאזורים אחרים בים התיכון. הריביירה הצרפתית יותר יפה, אפילו הריביירה האלבנית יותר יפה. קפריסין, כן? אתה יודע, זה שוב ההתלהבות הישראלית הזאת עם מקום קרוב, מכל איי יוון, ואני ביוון מבין קצת, קפריסין רחוק. לא, רגע, אז בוא, אם על ידי תשלום פיצויים כספיים, לאותם פליטים, הם היו מוצאים לעצמם, אז לפי דעתך היה צדק במה שנעשה להם, אז אני מוכן לסיים את הסכסוך בכמה עשרות מיליארדים, ובזה... אני לא שמעתי, זה נחמד שאתה מוכן, גם באמת נחמד. לא, אבל גם, לא רק אתה מוביל דעת קהל, גם אני יודע קצת להשפיע, אז בואו נגיע פה לאיזו הסכמה שהיא קונסטרוקטיבית, ואפשר להתחיל לקדם אותה. על פניו זה לא נשמעת לי הצעה בלתי סבירה בעליל. תראה, בוא נאמר בהגינות, יהודים באירופה רוצים את הבית של סבא, הם לא רוצים רק כסף, הם לא מוכנים לקבל אגרות חוב פולניות, הם רוצים את הבית של סבא בקרקוב. עכשיו, אותה מידה יכול לבוא ערבי ולהגיד, אני רוצה את הבית בקטמון, אני לא רוצה כסף, אני רוצה את הבית, ואני אחליט אם אני גר בו, או אם אני... אבל הוא לא יכול לגור בו. למה הוא לא יכול לגור בו? אני אתן לך דוגמה. לי מותר לקנות בית בארצות הברית. כן. אני לא יכול לגור בבית שקניתי בארצות הברית, כי אני לא אזרח אמריקאי. אני יכול לקנות בית ביוסטון? כן. אני לא יכול לגור שם. אולי הרקע על זה שגירשו אותם מגיע להם אזרחות? או שאתה רוצה את האזרחות אגב, יש לך דרכון זר? לא, אין לי דרכון זר. אמרו שאני יכול להשיג. לאמא שלי יש פורטוגלי אז אמא שלך השיגה ואתה לא? לא ניסיתי. ולאבא שלי יש פולני, לא פולני, הונגרי. הם הגישו בקשה או שוויתרו? לא, אמא שלי יש לה דרכון. לעצמה, אבל הילד שלה היא לא סדרה. לא, אבל לא רציתי. למה שנרצה? מה, אני צריך פלן בי? לא צריך פלן בי. אני פה עד הסוף עם הגב לקיר. זה הכוח, איך זה נקרא? כוח המחץ שדיברה עליו גולדה. גולדה אמרה לביידן בתקופתו, אתה יודע, לפני 50 שנה, אמרה לו, תקשיב, אנחנו ננצח בכל המלחמות. תנצח דרכון אמריקאי לגולדה, לא? היא לא דיברה על זה. לא, אני דרך כלל, אני בטוח שוויתרה עליו, כי כדי לקבל תפקיד ממלכתי במדינה, חייבים גם אגרנט, היה לו דרכון אמריקאי, אני לא יודע מה זה חפו את זה. היום אוכפים את זה, אז מישהו טרח לבדוק עם דרכון זר. אגרנט ביטל את הדרכון שלו. אולי גולדה לא.
לא, תשמע, גם אזרחות אמריקאית זה קצת נטל, כי זה אומר להגיש דוחות מס, ולפעמים לשלם כפל מס, וזה ממש ממש לא נעים, יש מדי פעם מקרים שאתה מקבל... נדמה לי שעומר אדם ויתר על הדרכון האמריקאי שלו. לא יודע, זה נטל נורא הדרכון האמריקאי. פורטוגליה אני מבין, הונגריה אני מבין, אבל האמת היא ש... בוא נדבר רגע על דמוגרפיה. בבקשה. אתה חלק מהבעיה הדמוגרפית. אתה בעצם אומר, אני לא אוהב ילדים, אפילו סולד מהם, מעניין מה קורה עם אחד הילדים שלי, אני נכנס פה לחדר. כמה ילדים יש לך? 4. ואתה מתכוון לעצור בזה או שלהמשיך? אני לא יודע, זה תלוי באשתי. הבנתי. לא, אבל תראה, זה גם תלוי בוא נגיד בהעדפות שלך. נגיד, מה אתה תעשה אם יהיה לך פחות מיליון או יותר מיליון? סגנון החיים שלך ישתנה? תראה, פה הקטע של ילדים, אין לי בעיה, אני פותח אותו, אין לו בעיניי שום קשר לפוליטיקה. זה לא שאני לא אוהב ילדים, כי אני מה, זה עניין אישי רגשי? כן, אני לא אוהב ילדים, אני חושב שגידול ילדים זה אחד הדברים הכי לא מעניינים והכי לא מאתגרים והכי בזבזניים. כלומר, אתה רוצה שיהיה לך דור המשך, אתה רוצה שיהיה מי שיטפל בך בבית חולים. מי שיגיד עליי קדיש, כן. יופי, אז בוא אני זורם איתך. אם יש לך כסף, במקום להשקיע 1,000,000 שקל בלגדל ילד, בהרבה פחות מזה, ב250,000 אתה קונה מהנדס מוכן בהודו, ותאמין לי, אם תבטיח לו שאתה 3,000,000 מקבל כשאתה מת, הוא יטפל בך, והוא יגיד קדיש, והוא יתגייר, והוא יאמר שמע ישראל, יעשה מה שאתה רק מבקש ממנו בסכומים האלה. הוא הרבה יותר אינטליגנט, הרבה יותר משכיל, הוא לא צריך טיפול אורתודנטלי, הוא לא צריך הוראה משקמת, הוא לא צריך ריטלין, אתה יודע מה אתה קונה. מה הקטע הזה? הקטע הזה של היצר האנושי להתרבות, אני יכול לקבל שהוא חלק מאיזשהו דחף ביולוגי, אבל כמו שאתה לא פורק קינים כל בוקר כמו שימפנזה, ככה אתה גם לא אמור להתנהג כמו שימפנזה. זה טבעו של עולם, ובוודאי לא כמו פרה, שהיא הרבה יותר רחוקה מאיתנו מאשר השימפנזה. עכשיו, הקטע הישראלי של להביא 3, 4, 5 ילדים, סורי, זה התנהגות של עולם שלישי, של יצורים פחות מפותחים. בוא תראה באיזה מדינות מביאים הרבה ילדים, בוא תראה באיזה מדינות מביאים מעט ילדים, ותשאל אותך, אם אני רוצה להיות כמו נורווגיה, כמו שוויץ, כמו גרמניה, או שמתאים להיות כמו ניג'ר, כמו וולטה עילית, כמו מאלי. תגיד אתה, מה יותר מתאים לך? איפה בא לך? מה אתה מרגיש יותר בבית? יש לי רק שאלה אחת עליך לפני שנמשיך את הדיון הזה. אתה בעצם מדבר על עניין רגשי, או שאתה מקדם מדיניות כלשהי? כי כאילו בדברים האחרונים שאמרת, נראה שאתה בא ואומר לציבור, חבר'ה, פחות ילדים, בואו תתמקדו כאן ועכשיו, תתמקדו בפיתוח החיים האישיים שלכם, תעשו כיף. אבל בדברים הראשונים שאמרת, זה אני לא, אין לי את הרגש הזה, לא אוהב את זה, לא זה, מי שזה עושה לו טוב שיעשה. אתה אומר, אתה מקדם מדיניות, או שאתה רק מדבר על עצמך? תראה, קודם כל, ודאי שכליברטריאן, אני מרשה לך לעשות כמה ילדים שאתה רוצה, אני לא חס וחלילה לא הולך לסרס ולא לעקר. אבל בשיח הציבורי, מה אתה מקדם? אני חושב שיהיה טוב לישראל אם הילודה המטורפת תיעצר, מכיוון שהשטח שלנו מוגבל. ואם אתה תספח את השטחים, אז אתה יודע ששטחים באים עם אוכלוסייה, וזה לא אוכלוסייה שהיא לא אוכלוסייה שאתה רוצה כנראה לקח אותה. בקיצור, אין פה איזשהו פתרון טריטוריאלי שמגדיר את השטח בצורה דרמטית, גם אם תיקח את החרמון הסורי ותבנה שם עיר חדשה, תבנה את קריית שמונה עילית, זה לא יפתור את בעיית השטח. העסק פה הוא צפוף מאוד, מדינה צפופה, צפיפות, כל פסיכולוג יגיד לך, הוא מביא לאלימות ולאגרסיביות, צפיפות גורמת לכך שיש... פריון גבוה. לא. צפיפות? לא. כל כלכלן יגיד, צפיפות שווה פריון גבוה. כן, אבל לא צפיפות של ילדים, כי ילדים הם אוכלוסייה נתמכת. אם אתה היית בא ואומר לי שאנחנו מביאים עכשיו 1,000,000 מהנדסים מהודו מוכנים, כזה ready made, שאף אחד מהם הוא לא טרוריסט, שאף אחד מהם הוא לא נרקומן, אז הייתי אומר לך, זה רעיון מעניין לשקול, וגם כולם הולכים להתגייר ולומר שמע ישראל. אבל מכיוון שלא על זה מדובר, אלא מדובר על להביא אנשים בני אפס, שבעוד 18 שנה במקרה הטוב יתחילו ללמוד באוניברסיטה שנה א', במקרה הפחות טוב ילכו לברלין ויעשו סמים ועבירות קלות, אז זה לא נכון. שוב, מדינה שיש לה ילודה בסדר גודל של ניג'ר, אין לה עתיד טוב. ומה שקורה, בוא נאמר גם את זה בהגינות, במדינה כזו, במצב הזה, אני ואנשים שעושים יחסית מעט ילדים, אני לא מדבר אפילו אנשים שלא עושים ילדים בכלל, בעצם מסבסדים
את מי שעושים הרבה ילדים. עכשיו, לסבסד מישהו שעושה 3 ילדים, כשאתה עושה ילד אחד, זה איכשהו, זה לא משהו שאני בעדו, אבל אני נגדו, ואני גם נגד, שאני מממן את הילדים שלך, בלי קשר אם אני מביא 4 ואתה מביא 1. אבל מה שקורה זה שיש לך פה אנשים, יש לך פה שכבה מסוימת צרה, שמסבסדת אוכלוסיות שמקצועם זה לעשות ילדים, וזה בעיה. זאת בעיה מהצד הליברלי, בלי קשר לשום דבר אחר. אני גם נגד שאני יממן את הילדים שלך, ואני נגד שאתה תממן את הילדים שלי, בין אם יש לך יותר ממני, בין אם יש לך פחות ממני. זה בלי קשר. אבל בפרקטיקה אתה מבין שזה לא יעבוד אחרת, אני מבין, רגע. שיש לך פה אוכלוסיות עניות, שמביאות הרבה מאוד ילדים. עכשיו, הדרך היחידה, אולי, לשכנע אותם לחדול מדרכם הרעה, זה לחתוך בצורה דרמטית את המימון, ולהגיע גם אולי כמה מקרים שבהם כאשר לא יהיה להם כסף לגדל את הילדים, ניקח להם את הילדים, נמסור אותם לאימוץ, ואחרי שאתה לוקח 2-3 ילדים... לא, אוי ואבוי, לא, פשוט, תראה. זה דבר נורא, אבל... לא, למה? שנייה, אתה משחק פה משחק כפול שאני לא מבין. מצד אחד אתה ליברטריאן, מצד שני אתה אומר, בוא ניקח לאנשים את הילדים. לא, בואו פשוט נפסיק לממן את כל החגיגה הזאת. למה לקחת למישהו, למה לפגוע על אנשים בזכויות היסוד שלהם? אני מסכים איתך לגמרי, לא, אני מסכים איתך, אני פשוט מסכים איתך, אבל כשאתה לוקח 2 ילדים, ואם כתוצאה מזה אתה מוריד את הילודה אחרי זה ב10%, זה מה שנקרא תחרית. נגיד עכשיו אני לא רואה את הטרגדיה עם משפחה באלעד שיש לה 12 ילדים ויקחו לה ילד אחד. לא הבנתי למה לקחת, כי תמריץ, אתה רוצה תמריץ, תקנוס אותם, אתה רוצה תמריץ, תפסיק לממן להם את המעונות. אז הם לא ישלמו. שנייה, להפסיק לפתוח מעונות על ידי המדינה, להפסיק לפתוח גנים ובתי ספר, זה המימון המרכזי, מערכת החינוך והבריאות. אבל בסופו של דבר יהיו לך ילדים חולים בבית, מה אתה עושה עם זה? איך אתה מתמודד עם זה? החבר'ה האלה, הילדים האלה... אז אתה מוריד את זה, רגע, אתה מוריד את זה בדירוג. אתה אומר, הילדים שנולדו עד היום יסובסדו על ידי המערכות הציבוריות, ומהשנה הבאה, מעוד 9 חודשים, 10 חודשים, נהיה הומנים, הגן לא ייפתח על ידי המדינה. אתם רוצים לפתוח גן פרטי 4,000 שקל, תפתחו מה שאתם רוצים. אתם רוצים טיפול רפואי לילד, ביטוח בריאות פרטי, גם עולה. כמה? 2,000-3,000 שקל? מה שאתם רוצים. אני מאוד בעד. לא צריך לקחת, לא צריך לשלוח משטרה, צריך פשוט להפסיק לשדוד את הקופה הציבורית, צריך להפסיק לשדוד את משלם המיסים, וזהו. זה אני מסכים איתך לגמרי, אני פשוט חושש מאוד. כל אחד יישא בעלות של הילדים שהוא מביא. אני בעד, אני נורא חושש שתהליך החינוך הזה ייקח כמה שנים ארוכות, שבמהלכם יהיו הרבה מאוד ילדים שימותו מסיפליס. לא. וזה מטריד אותי. אז נעשה בהדרגתי, בהדרגתי מה שקורה היום זה בני ברק. ואתה נוסע בבני ברק, אני רוצה להגיד לך שבני ברק זה המקום הכי מסוכן לנהוג בו בעולם. אני פחות פוחד לנהוג בערפל באלפים, מאשר בבני ברק, כי פתאום, out of the blue, חבורת ילדים כזה. לא, זה רק מראה שלא נהגת אף פעם בכפר ערבי. ששם אין בכלל מדרכות. אנשים הולכים לך באמצע הרחוב בתוך עיכול, בכלל בלי מרחב ראייה של הצומת. בני ברק זאת סבבה. לא, אין לך כזאת כמות של אנשים. אתה לא מבין שבבני ברק פתאום ילדים בני 10 במספרים נורא גדולים רצים. באום אל-פחם, אני לא אגיד לך שהתשתיות הן מדהימות, אבל אין את המספרים. המספרים פה הם מסות. וזו בעיה. עכשיו שוב, אני מנסה להבין, הרי הסיבה להבאת ילדים שאתם תמיד משתמשים בה, אתם הלאומיים, זה שרידותו של העם. אבל איך זה יעזור לך כשאתה בקבר, כשאתה נאסף אל עמך ב-120, איך זה יעזור לך אם עם ישראל ישרוד או לא ישרוד? מה זה ייתן לך? אם אתה רוצה שילדים שלך ישרדו, אני מבין לגמרי. מה אכפת לך? מה יקרה ליהודי בקזחסטן? פשוט כשאתה אומר אני, אתה מתכוון אמיר. כשאני אומר אני מתכוון אני, המשפחה שלי, כלפי מעלה, ההורים והילדים. זאת אומרת, יש פה שרשרת שכל הדבר הזה זה אני. איך אתה... יש לך 2 שמות, אמיר, חצרוני. אתה לא רק אמיר, אתה גם חלק מאיזשהו משפחה של חצרוני. אז אם אתה... אני, זה תמיר דורטל, יש לי את הילדים, אברהם, תחלת, אליה וברית, והם חלק מתמיר. הילדים שלך אני יכול להבין, אבל הדאגה שלך... מה, לבני דודים השניים, לבני דודים השלישיים, לך? כן. אם אתה כל כך דואג, אז לכאורה מקומך היה להיות חבר קיבוץ, קיבוץ מהסוג הישן, לא קיבוץ מופרט. אבל העובדה היא שאתה לא חבר קיבוץ, והעובדה היא גם שהקיבוצים נכשלו מכיוון שערבות חברתית
בסדר גודל של, אפילו לא מאות אלפי אנשים ולא מיליונים, אפילו בסדר גודל של מאות אנשים, ערבות חברתית לא עובדת. ערבות חברתית עובדת ברמה של משפחה, ברמה של אולי חברים טובים. אתה תבקש אם אני תהיה חבר טוב, תבקש ממני הלוואה של 1,000 שקל, אני אתן לך. אבל אני לא אתן הלוואה של 1,000 שקל למישהו שאני לא מכיר אותו. אתה ממש צודק בזה שבאמת הדאגה הכי גדולה שלנו היא למשפחה, ואחר כך לבני דודים, ואחר כך לחברים הקרובים. זאת אומרת, יש את המעגלים האלה, ואני לא רוצה לחיות בקהילה עם אנשים, עם מאות אנשים שנתמכים על היזמות שלי, על ההחלטות שאני עושה ביום יום. אתה יודע, החליטו לשלוח, הקיבוץ של נעמי שמר אישר לה ללכת ללמוד. מה זה הדבר הזה? מה זה אישר ללכת ללמוד? אבל אתה עושה משהו הרבה יותר חמור, עם כל הכבוד. שמה שילמו קצת כסף בשביל שהיא תלמד באקדמיה למוזיקה. ואילו אתה מאידך הולך ומת בשביל בעד ארצנו. מה זה למות בעד ארצנו? זה למות בשביל מישהו שגר במאחז או בכפר עזה או בזה. זה דבר שהוא לא רציונלי. אין בן אדם נורמלי שהולך למות בעד ארצו. בן אדם שהולך למות בעד ארצו, סורי, הוא אבנורמלי. כמו שאגב בן אדם שחותך נייר טואלט בשבת הוא אבנורמלי. עכשיו זה שהאבנורמליות הזאת מקבלת הכשר תרבותי ולא תאובחן ב-DSM, מסכים איתך. אבל זה אבנורמליות, בראייה רציונלית זה אבנורמליות. זה לא רק חצרון יגיד לך, זה כל בן אדם שיש לו עיניים בראש יגיד לך את זה. אתה יכול להיות רציונלי עד מחרתיים רק בזכות זה שיש אנשים לא רציונליים שנלחמים עבורך. אין שום אדם בחיים כיום שלא נסמך על משוגעים לא רציונליים שיגנו עליו מפני האנשים בצד השני של הגבול. אתה יכול להגיד הולנד וזה, איחוד אירופי. בסדר, איחוד אירופי זה אבנורמלי. המלחמה הגיעה לפתח האיחוד האירופי בשנתיים 3-4 האחרונות. 4? לא. כן, 4. מאז 2020 יש מלחמה באוקראינה. והמלחמה הזאת, אם האיחוד האירופי לא מתעורר על עצמו בעזרת אנשים לא נורמליים שמוכנים להילחם ומוכנים להיות חיילים, אז שום יוהן ושום כריסטופר לא יכולים לגור באירופה בתור אנשים נורמליים ורציונליים. זה פשוט, אתה מסתכל מאוד מאוד, נקרא לזה נקודתי אישית על מה טוב לך כרגע, אפילו לא בעשרות שנים הבאות, אלא מה טוב לך כרגע עכשיו. א', כי כבדים לך אדם לא דתי, ומה שמאפיין מאוד מאוד אנשים דתיים, זה שהם עם אוריינטציה לעתיד הרחוק. העתיד הקרוב ובוודאי ההווה מבחינתם לא נחשבים. מבחינתך אתה אמרת, אני מוכן להילחם פה עד שנגמור את עד שנפתור את בעיית הסכסוך הישראלי, גם זה יימשך. לא, זה לא ייגמר. ואתה מוכן להילחם כל חייך. אני רוצה שהנכדים שלי ילחמו. וזהו, ואני לא. וגם הנינים וגם הנינים, ואני יעודד אותם להילחם. אני אומר לך שהנה עכשיו שמעתי משפט שמשכנע אותי מאוד מאוד חזק, שאתה מקרה חריג שבו צריך לקחת לך את הילדים, פשוט כי אתה גדן אותם להילחם כל החיים, זה חריג. בדרך כלל אני ליברטריין, המקרה שלך סורי, אתה אומר אתה רוצה שהילדים שלך והנינים יילחמו, צריך לעצור. אני מעדיף שהם ילחמו מאשר שהם יהיו תחת לוגר של האייזנסגרופן ו-SS ויהרגו אותם. אני חושב שאלה שתי הברירות. סליחה, אם הילד שלך יעבור היום לברלין, נראה לך שיהרגו אותו? אתה רוצה שאני אשמור עליו בברלין? אני מוכן לשמור עליו בברלין. תשלם לי משהו סמלי, אני אשמור עליו בברלין. אני אדבר גרמנית גם, אני יכול לעזור לילד. דנקה. אני חושב שתוך כמה דורות, או שהוא ירצח, או שהוא יתבולל. תוך כמה אמרת כמה דורות? תוך כמה דורות הוא ימות. לא. הוא פשוט ימות קודם. לשיטתך הוא ימות קודם. תראה, זאת המחלוקת שלנו. אני מסתכל עליו ועל הדורות שיצאו ממנו, כחלק מאותם חיים. אתה אומר לא. אני אומר לך את זה בנחמדות. אברהם זה אברהם, בלי קשר לילדים שיהיו לו, בלי קשר לנכדים שיהיו לו. אני מסתכל עליו ועל הנכדים שלו כמקשה. תראה. כאחד. תראה, כשמוישלה או יוהן הולכים להילחם למען עם ישראל או למען האיחוד האירופאי, אז אני לא יודע אם הם יצילו את עם ישראל ואת האיחוד האירופאי, אבל גם אם יצילו את עם ישראל ואת האיחוד האירופאי, הם יצילו אורגן, קונספט, שהם במקרה הטוב 1 מתוך 10 מיליון, במקרה הפחות טוב 1 מתוך 500 מיליון, 1 מתוך 300 מיליון. והם הקריבו את עצמם ב1 מתוך 1. זה רמת השקעה, רמת סיכון, רמת הקרבה, שהיא בלתי סבירה בכל השקעה. עכשיו עד שאני אומר לך... לא הבנתי, רגע. אז אני מסביר שוב. אני הולך להילחם... נגיד, בוא נדבר קונקרטית. יש לי ילד, קוראים לו אברהם. יופי. דבר עליו. אברהם הולך לגולני, אוקיי? אינשאללה, כן. אינשאללה הולך לגולני, ואיבד שם היד, איבד רגל, יצא עם PTSD, אולי אפילו לא עלינו, הוא נפח את נשמתו, הוא עצמו איבד 1 מתוך 1, אתה איבדת 1 מתוך 4. אוקיי. אבל הבנפיט, מי שקיבלו את הבנפיט, זה 10 מיליון איש,
שהמשפחה שלך זה בסך הכל 4 חלקי 10 מיליון, במקרה שלו זה 1 חלקי 10 מיליון. זה לא הגיוני, אני לא אעשה דבר כזה, אני בחיים לא אתן 1 מתוך 1, או 1 מתוך 4, בשביל 10 מיליון, שבו אני חיה כזה קטנטן. זה כמו שאתה תבקש ממני עכשיו, לא יודע, לשלם על חובות, של מישהו מבית שאן, למה שאני אשלם על החובות שלו, מישהו מאום אל-פחם, לא, אני לא אעשה את זה. אתה משלם על החובות, ולפי דעתי זה לא צודק. לא, אני אומר, זה לא צודק. בסדר. כי בסופו של דבר, תקציב המדינה, אתה באמת משלם על כל כך הרבה בזבוז של אנשים אחרים. כולל פרופסורים לתקשורת, שלפי דעתי לא אמורים להיות ממומנים. אבל אני לא מרוויח מהמדינה, מה אתה רוצה? לא, אני לא מדבר עליך ספציפית כרגע, אני אומר, באופן כללי, לדעתי, האקדמיה לא אמורה להיות ממומנת על ידי המדינה, בכלל. מי שאמור לממן את זה, זה סטודנטים תואר ראשון, שני שמקבלים את ההטבה הזאת, שחושבים שנים האלה באוניברסיטה יועילו לפריון שלהם, מעולה. אני למדתי משפטים, אני קיוויתי להרוויח הרבה כסף במשפטים, אז אני אמור לשלם על לימודים של משפטים. אני חושב שהטלוויזיה הזאת תגרום לי לאושר הנאה ופריון מול הצופים, אז אני משלם עליה, אני לא אומר, רגע, מדינת ישראל תממני לי את זה, כי כולם נהנים מהטלוויזיה. לא, אני נהנה העיקרי. בקפיטליזם הזה אני ואתה אותו דבר, אבל אנחנו מתרחקים ונפרדים לגמרי, כשאתה הולך... על הגנה, יש דבר שנקרא מוצר ציבורי, והמוצר הציבורי הזה, או בכלל, לא, שנייה. עזוב רגע את הזווית הכלכלית. הזווית שאתה אומר היא כמובן נכונה מאוד מבחינה רציונלית, וזה רק אם אתה רואה את עצמך, כי באמת כאטום בודד. אם אתה רואה את עצמך כחלק ממהלך דורות, או כחלק ממשפחה, אני נגיד, אם אני אראה, נגיד את הבן שלי, חס וחלילה טובע בנהר, אז אני אקפוץ גם אם אני מסכן את החיים שלי. למה זה רציונלי? שוב, נגיד שהסיכון לחיים הוא חצי, ואברהם הוא רבע מהגנים שלי. תראה, כי יש לי עוד 3 ילדים. תראה, שוב, בהורים ילדים קשה לי לדבר כי אני לא רוצה ילדים, אבל אני יכול להבין אותך. אבל אם אתה שואל אותי, אם אני הייתי קופץ להציל חיים ולסכן את החיים שלי, כן? זה לא סתם להציל חיים, אלא לסכן את החיים שלי. בשביל איזשהו מישהו שטובע כזה סתם, התשובה היא לא. פשוט לא. לא לסכן את החיים שלי של מישהו אחר. זה לא רק שאני לא עושה את זה בעזה, כי אני מתנגד למלחמה בעזה. אני גם לא עושה את זה בחוף הים של תל אביב, ושם אין עניין פוליטי. אני פשוט לא אעשה את זה, נקודה. לא. בוא נגיד, על זה אנחנו יכולים לא להסכים. אם אנחנו נחזור רגע 2 צעדים אחורה, אמרת בוא נהיה דומים יותר לגרמניה, לשוויץ, מבחינת דמוגרפיה. החיים שם יותר טובים. רגע, החיים שם נהדרים. אבל שוב, אנחנו חוזרים לאותה מחלוקת של טווח קצר מול טווח ארוך. יפן היא המדינה הראשונה שהפסיקה להביא ילדים, והיום הדמוגרפיה שלה כל כך בעייתית, והכלכלה שלה כל כך בעייתית, היא לא, סתם שתבינו, נגיד, קודם כל, בוא רגע, הגינות, מדד הניקיי בשנה האחרונה עלה מאוד יפה. אבל רגע, מדד הניקיי, אם אני פותח רגע פה, מה אתה תגיד, שהוא עלה פחות מ-S&P? כנראה שעלה פחות מ-S&P. רגע, מדד הניקיי, בסדר? אם אני עכשיו מסתכל על המדד הזה, בסדר? ואני מסתכל עליו, לא לאורך חודש, או אני לא יודע מה, אלא אני מסתכל עליו... 30 שנה מצבו גרוע. בדיוק, 30 שנה מצבו גרוע. אבל למה מצבו גרוע? כי בעצם הכלכלה היפנית בעצם לא התאוששה מהגירעון הדמוגרפי שיש להם מדי שנה, והם גם לא מקבלים הגירה. אתה בטח היית אומר, תקבלו הגירה, מצבכם יהיה טוב יותר. אבל בסופו של דבר, שום חברה לא יכולה להתקיים לאורך זמן, בלי ילדים, וגם ילד אחד או משהו כזה, זה מהר מאוד מגיע להתכנסות של, נגיד, דרום קוריאה, הגיע ל-0.8 פר אישה. זה לא חברה שיש לה איזשהו עתיד. בהווה, איזה כיף. לא צריך לפתוח גני ילדים, לא צריך לפתוח המון מוסדות בריאות, לא צריך לפתוח תיכונים ובתי ספר, ואז אנשים חכמים יכולים לעבוד במקצועות שמביאים פריון, במקום לחנך את הדור הבא ולבזבז את הכישרון הזה. זה בעצם הטענה שלך. סין ניסתה לעשות את זה. אמרה, בואו נגרום לכמה שיותר סגסוג בסין, נביא ילד אחד, ואז צריך כמה שפחות השקעות. והנה, אנחנו פשוט עכשיו רואים סבים וסבתא, שנתמכים על ידי הורים, וההורים הם פחות, ובסוף הילד הזה שעכשיו יתבגר, הוא צריך לסבסד 2 דורות מעליו. הוא צריך לסבסד, כמה זה? 6 אנשים? 6 אנשים, בן אדם אחד קשה לו לסבסד, אבל בגלל שלאמא שלי יש 2 ילדים נגיד, אז לי ולאחי יהיה יותר קל לסבסד את ההורים שלי, אם הם לא ישאירו לעצמם מספיק כסף לפנסיה. אני אקח על עצמי, אני אגיד לה, אמא זה החדר שלך, את יכולה להתבגר פה, ולחיות איתנו, נטפל בך מה שצריך, החל מאוכל, בריאות, דיור והכל. טוב, עכשיו תשובה.
קודם כל, הערת שוליים על סין, אני פשוט לימדתי בסין שנה באוניברסיטה, אז אני מכיר קצת את הסינים. הסינים, הטעות שלהם הייתה, הם חשבו, היה להם פיצוץ אוכלוסין, והם חשבו שהם, בגלל שזה שלטון דיקטטורי, ובגלל שהם רגילים לצייתנות, הם חשבו, אנחנו משכנעים לא משכנעים, נותנים הוראה לא להביא ילדים ל10 שנים, 20 שנה, פותרים את ההתפוצצות אוכלוסין, ואז הכל יחזור לסורו. והתברר ששום דבר לא חזר לסורו. פה הם לא תיארו לעצמם שהצייתנות לא לעשות עובדת הרבה יותר חזק מהצייתנות כן לעשות. הנה לך ניסוי מעניין, ניסוי חברתי מעניין שנכשל. עד כאן הסיפור הסיני. חוזרים או הדרום קוריאני, או היפני. זאת אומרת, כל החברות, אני אגיד לך מה, יש פה בעיה. כל החברות המשגשגות בעולם נמצאות מתחת לשיעור התחלופה, מתחת ל2 ילדים. אז עכשיו מדינת ישראל היא מדינה החריגה היחידה. נכון. במקום לברך, אתה מקלל. מקלל. עכשיו אני אסביר לך למה. קודם כל יש הבדל בין להביא 0, זה לא 0.7 או 5.8, אלא זה 0.7 או 2.1, 2.2. אפשר להביא 2.1 או 2.2, ולא חייבים להביא 4 כמוך. עכשיו, מה קורה כשמביאים 4 ילדים כמוך? בוא נשווה את משפחת דורטל בדור ההורים, למשפחת דורטל בדור הילדים. משפחת דורטל בדור ההורים, אמא שלך ואבא שלך היו להם 2 ילדים, בוא נגיד שמעמד בינוני, ואז יש להם דירה אחת שלהם ביהוד מונוסון, ואז עוד חוסכים, יסדרו לעצמם עוד דירה, ואז ילד אחד יקבל את הדירה ביהוד מונוסון, ילד שני את הדירה שהם חסרו, לכל ילד יש דירה, יסתדרו בחיים. אבל משפחת דורטל הבן, הם לא שמעו על המצאת הקונדום, מביאים ילדים, אמרת 4, ואולי יהיו עוד נוספים. אמן. אבל, אמן, יופי. אבל מה לעשות, שעדיין אתם מעמד בינוני, לא הפכת להיות לטייקון, אתה לא גיל שווה, אתה לא נרצוק, לא עשית עדיין אקזיט, יכול להיות שימכרו את על המשמעות, אבל כנראה שלא ימכרו אותו ב$1,000,000, בטוח שלא. וכן, חיים כזה, איכשהו מתקיימים. ויש לכם דירה אחת עם משכנתה, עוד מעט תגמרו לשלם את המשכנתה, אבל יש לכם 4 ילדים. עכשיו בואו נגיד, תחסכו, תמצאו איזה השקעה, כאילו תעלו על מניית אנווידיה, ותצליחו איכשהו להגדיל את הונכם, ותצליחו איכשהו לקנות עוד דירה אחת. יש לנו 2 דירות ל4 ילדים. עכשיו, מכיוון שהילדים כנראה לא הולכים לגור 2 בדירה כל חייהם, זה אומר שבעצם אנחנו פה בדפיציט של 2 דירות, כל ילד יקבל חצי דירה מאשר דירה. כמובן, לצורך הדוגמה המופשטת, אנחנו מניחים שכל הדירות עולות אותו דבר, כי כמובן דירה בנווה מונוסון לא עולה בכך כמו דירה בבני עיש, אבל לצורך העניין בוא נגיד שזה הכל אותו דבר. כלומר, מה שקורה זה שאתה דן את דור הילדים שלך בדרך כלל לעוני. אם אתה אילון מאסק, אתה יכול להביא 12 ילדים, זה לא ישנה שום דבר מבחינת בעיית רמת החיים. אבל אתה לא אילון מאסק. אז אם אתה אילון מאסק, תביא כמה ילדים שאתה רק רוצה, בצד הכלכלי. אם אתה לא אילון מאסק, אז תהיה קצת יותר זהיר. אבל לעומת סבא של כל אחד מאיתנו, אני יותר עשיר, ואתה יותר עשיר. וגם אנשים בעשירון הכי תחתון יותר עשירים. יש להם יותר חולצות מהסבא העשיר, יש להם מוזיקה, כמה שהם רוצים בטלפון, יש להם שירותי בריאות מתקדמים, מעולים, גם אם הם יאגרו לאמריקה וישלמו ביטוח בריאות פרטי, שמתאים להם. כל הדברים יש להם ברמה הרבה יותר גבוהה מסבא שלהם, יש להם בידור במסכים גדולים, יש להם מכוניות עם מזגן, אתה יודע, מכוניות עם מזגן, פעם רק לביטלס היה רכב עם רדיו בפנים, עם מערכת סטריאו. אתה יודע, אתה מדבר על רויס רויס של ג'ון לנון. כן, על רויס רויס של ג'ון לנון. אז היום יש את זה בכל קיה פיקנטו. הדורות הבאים יהיו יותר עשירים מאיתנו, יהיה להם גם רובוט שיעשה להם את כל המלאכות הבית. סבתא שלי, גם מי שהייתה עשירה, בעלה היה מיליונר, חסך כל החיים וזה. היא עשתה בסוף את כל מלאכות הבית. הנכד שלי כנראה רובוט של אילון מאסק יסדר לו את כל מלאכות הבית והוא יגיע כאילו שיש לו משרתת. שוב, גם אם אתה צודק, אין ויכוח שהאנושות נהיית יותר עשירה, שרמת החיים בכל העולם עולה. אז מה רע לך? גם במאלי וגם בניג'ר, אבל, נכון. אז אין ויכוח. אבל עדיין אתה גורם לילדים שלך להיות באופן יחסי לאחרים. יחסי למי ש... נגיד יש לו
שני ילדים ולא ארבעה, אתה גורם להם להיות יותר עניים מאשר ההורים שלך גרמו לך להיות בהשוואה לפירס שלך. ונשאלת השאלה, למה אתה עושה את זה לילדיך שאותם אתה כל כך אוהב? שלא לדבר על זה שהזמן, זה נכון שהאנושות נהייתה יותר עשירה, אבל כמות הזמן לא גדלה. קצת, אנחנו חיים תוחלת חיים טיפה יותר ארוכה, אבל עדיין זה 24 שעות ביום. מה שאומר שאם אתה סתם בתור דוגמה, מקדיש כל יום 4 שעות לילדיך, יש לך ילד אחד, הילד מקבל 4 שעות, יש לך 2 ילדים, כל ילד מקבל שעתיים, בהנחה שאתה מחלק את זה שווה בשווה ואין לך ילד מועדף. יש לך 4 ילדים, זה שעה בלבד לכל ילד. יהיו לך 8 ילדים, זה חצי שעה לכל ילד. עכשיו שוב, אם אתה אילון מאסק, אז אתה יכול להביא להם איזה 8 נאניס, וזה עדיין לא פתרון מושלם ולא תחליף מוחלט להשגחה הורית, אבל איכשהו זה עובר. אבל אתה לא אילון מאסק. ואז אני שואל שוב, תגיד, אתה אוהב את ילדיך, למה אתה מגדל ילדים עניים? מה למה? אני לא מבין את זה. אתה רוצה ילדים, אוקיי, בניגוד לי אתה אוהב ילדים, fair enough. אבל למה אתה צריך להביא אותם במסות שאתה יודע שמבחינה כלכלית זה לא עובד? ואתה יודע למה באירופה אין משבר דיור, ולמה באירופה מחירי הדיור עולים הרבה פחות מישראל? יש המון סיבות, מדברים על רגולציה ומדברים על שיווק קרקעות. ריבוי טבעי. הריבוי טבעי, כל כך פשוט. תעצור את הריבוי הטבעי המטורף, שגם אני מבחינה הזאת פה עכשיו נגד עצמי, כי אני גם בעל נדל"ן. נכון. אבל אם אני מנסה להיות הוגן וישר, הדרך הכי ודאית לעצור את עליית מחירי הנדל"ן, זה להוריד את הילודה. או לשחרר את הרגולציה. שוב, זה לא סתירה. זה לא סתירה. אני אומר, אמרתי, לא אמרתי, לא נכון, הדרך היחידה והטובה היא זה, אבל תראה, בהנחה, וגם לא... אני קצת מתעצבן על זה שאתה סותר את עצמך כל הזמן, כי אתה מצד אחד ליברטריאן, אתה אומר, חבר'ה, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. מצד שני, פתרונות פשוטים כמו הורדת רגולציה, שאתה גם באדם כליברטריאן, אז אתה לא מציע אותם. כאילו, במקום לנסות להנדס לאנשים את החיים דרך תודעה, שוב, זה מה שאנחנו עושים כאן, מנסים לבוא ולהציע רעיונות בתקווה שמשהו מהם יתפוס, כל אחד על פי השקפת עולמו, אבל בעצם אנחנו עושים את אותו דבר, אתה ואני. שנינו צריכים כליברטריאנים להגיד, בוא נוריד את חסמי התכנון והבנייה, ונאפשר לאנשים לפצל דירות, נאפשר לאנשים לבנות, בלי יותר מדי היתרים. סתם סיפור קטן, אח שלי נמצא עכשיו בלוס אנג'לס, ככה הקשיב לך, אמר, אני לא רוצה לגור בישראל, אני רוצה לגור בחול. גם הצליח למצוא אישה זרה או שישראלית? מצא ישראלית יורדת. אבל יש לה יש לה אשתו אזרחות אמריקאית. לא קשור, יש, זה הדבר הכי קשה, אפילו לי כמה שאני אנטי ציוני וזה, להגיע לבת זוג שהיא made in גרמני, לא יהודיה, לא מהגרת, זה נורא קשה. אתה תראה את מיטב... קשה לך למצוא מישהי, או קשה לה לרצות אותך? לי למצוא כנראה זה לא נורא קשה, אבל קשה, יש תקשיב. אז לא הבנתי, תסביר רגע מה זה קשה. הם לא רוצות ישראלים, נורא פשוט. אני שמעתי, כאילו כמות הפעמים שאני שמעתי, אני משלם בריבית דריבית על פשעי המלחמה של ישראל. כמה פעמים שאני שמעתי את הישראלי, אני לא רוצה לדבר איתך, ולא אנטישמיות רצחתם את ישו, שום רצחתם את ישו. אתם נלחמים בעד, לא מתאים לי, כאילו, ולא חס וחלילה, אני הולכת להגיד אותך להג. לא, פשוט, לא, תודה רבה, תודה, לא. ואתה חושב, רגע, לך יש ניסיון עבר. כן. ובשישי לאוקטובר. פחות. אני לא שמעתי את זה עד השישי באוקטובר. אנטישמיות לבשת צורות רבות. אז איך היא לא הייתה אנטישמיות בשישי באוקטובר? מה זה צורות רבות? לא. אז לא שמעתי. אני אומר לך רק... האנטי-יהדות תורגמה לאנטי-ישראליות. אני חצרוני הייתי תמיד ישראלי, נכון? כמה שאני לא אנסה לנפנף בדרכונים הזרים שלי. ואני אומר לך שאני לא שמעתי מבחורות, אתה ישראלי, אני לא רוצה לדבר איתך, לא שמעתי את זה בשישי באוקטובר. הם נהיו פשוט יותר בוטות. זו התחושה שלי, ויכול להיות שאני טועה. בכל מקרה, היה אחיך. אז אחי קבלן ואיש מחירות בתחום השיפוצים, והייתי איתו אצל לקוח, סגר עסקה. זה מה שנהיה? מדורנשטיין, כן, זה מה שנהיה. זהו, דורטל זה כאילו הייתי בטוח שהוא הלך לשם, לסיליקון ואלי. פה פרופסורה, כאילו שיפוצניק. הוא איש מחירות מאוד מאוד מוצלח. זה אפילו שיפוצניק, זה שירות לקוחות כזה. לא, איש מחירות. הוא בא, מגיע לאיזשהו בית, תופר להם את העסקה. הוא מארי שדופקים בדלת ומציעים לך שיפוץ שאתה לא צריך. לא, לידים חמים. הם מתקשרים לחברה, אומרים אנחנו רוצים שיפוץ. בכל אופן, הסיפור הוא לא עליו, הסיפור הוא על היתר הבנייה בקליפורניה. אנחנו יוצאים מאיזשהו לקוח, הוא אומר לי יופי, כנראה סגרתי עסקה די גדולה. אמרתי לו יופי, מתי אתם מתחילים לבנות? הוא אומר מחר. אמרתי מה מחר? מה עם היתר בנייה? הוא אומר עכשיו אני מתקשר לאופיס, אתה יודע, שעה נגיד 2-3 אחר הצהריים. השיג היתר בנייה למחרת. טוב, גם אני השגתי היתר בנייה ביוון,
בתוך זה מה שאני אומר. שבועיים ומשהו, אבל אני רוצה להגיד... זה היה את הטרמיה בארץ, בשביל פרגולה, אתה צריך לחכות 5 שנים. רגע. קודם כל, בגדול, אני מסכים איתך שצריך להוריד רגולציה וחסמים, ואחרי שאמרתי, אני רוצה להוסיף עוד איזה משהו חשוב, תשמע. אם הרי אתה בעצם אמרת, בוא נשווה הורדת ילודה לביטול חסמי רגולציה. לא בוא נשווה. שני גורמים לעליית מחירי הדיור. כן. אחד, רגולציה מטורפת, ושני, ילודה מטורפת. אגב, גם משכורות מאוד מאוד גבוהות בארץ. אתה יודע שפועל סיני מקבל 20-30 אלף שקל, זה מטורף. נכון. מרוויח כמו פרופסור באוניברסיטה. נכון, זה בגלל בג"ץ, שבעצם השווה את התנאים של פועלים זרים לתנאים של ישראלים. למה? זה בגלל... אם פועל סיני מוכן לבוא לכאן עבור 3,000 שקלים לחודש, למה שהוא יקבל 20,000? בגלל בג"ץ. סגרנו סוגריים. לא. בגלל שאתה... לא, זה בגלל בג"ץ. אם כבר בג"ץ... כי בעצם אתה אומר, אני... בג"ץ במקום אחר, אם כבר אתה מתעקש על בג"ץ, זה לא בג"ץ, זה יותר, זה שר הפנים, וזה לא בג"ץ, כי אם היית נותן אישורי עבודה, נכון, ויותר פועלים זרים, אז מלכתחילה השוק קיים מבסס. אתה צודק, אבל למה אתה לא נותן? כי אתה בעצם רוצה לשמור על החלום הפלסטיני, ואתה רוצה לשמור על הכלכלה הפלסטינית חיה וקיימת. ואם אתה תביא המון פועלים סינים, לערבים פה ביהודה ושומרון, לא יהיה עבודה, ואז הם יהגרו מפה והבעיה הפלסטינית תיפטר. הם לא יהגרו מפה כל כך מהר, אתה כבר הרסת את כל בית ראיה ובית חנון והם לא יגרו, אבל שנייה, בוא נחזור רגע אחד, אנחנו מתפזרים, בוא רגע אחד נחזור, אפשר נדבר שנייה אחת, אין לי בעיה לדבר על הפלסטינאים, אבל בוא נחזור שנייה אחת לרגולציה לעומת הורדת ילודה. תראה, כשאני מוריד ילודה, אז חצרוני, כתושב מדינת ישראל מרוויח שיהיה יותר חמצן, יהיה פחות צפוף, הפארקים יהיו יותר ריקים, הרווחתי. המשפחות מרוויחות כי יש יותר כסף לכל משפחה. הילדים מרוויחים כי יותר זמן לכל ילד, כל ילד יקבל דירה, הכל טוב יפה. נכון. אני לא רואה את הנזק, למעט העובדה שאתה אומר שעם ישראל לא יהפוך ל100 מיליון מהר כל כך. אני לא רואה שם נזקים אחרים, סורי. מאידך, כשאתה מסתכל על ביטוי הפחתת רגולציה, בהנחה שאפשר, שהיא כנראה לא תמיד מתקיימת, לצערנו המשותף, אבל בהנחה שהרגולציה יש בה גם איזשהו משהו חיובי, שמנסים לשמור על פני העיר, שמנסים לדאוג לא יהיה פקקי תנועה, שמנסים לדאוג שלא יהיו דירות קטנטנות שיגורו בהם. עברור, חלון במטבח, אבן ירושלמית, כל מיני דברים. בהנחה שהרגולציה הזאת באה מכוונות טובות. לחלוטין כוונות טובות. גם אני מסכים שזה כוונות טובות. אז כשאתה מוריד את הרגולציה, אני כחצרוני, תושב מדינת ישראל, מפסיד, כי זה אומר שיהיו יותר פקקים, זה אומר שקו הרקיע יהיה יותר מכוער, יראה כמו הולילנד, זה אומר רגע, מה רע בניו יורק? מה רע בניו יורק? לא הייתי רוצה לגור בניו יורק. אוקיי, אז תגור בפייבטאון, תגור באפסטייט ניו יורק, תגור בפרברים, תגור איפה שאתה רוצה, אבל למה לא לאפשר לאנשים שרוצים לגור חיים אורבניים וצפופים לעשות את זה? תל אביב נראית מכוער, רוב הרחובות בתל אביב הם לא סדרות רוטשילד, וגם סדרות רוטשילד לא איי. הרחובות האחוריים מכוערים לחלוטין. מה זה הגינה הזאת בקומה הראשונה? קומה ראשונה מסחרית, יפה, קומה ראשונה גינה מוזנחת מגעיל, אפילו אין שם דשא. מי המציא את הבניין לימודים? התשובה היא הרגולטור. זה התשובה, זו התשובה. לא, זה התוכנית של... ברח לי, לא משנה, זה תוכנית המתאר של תל אביב מ-1920. וכאילו... אדריכל הגנים האנגלי. אני אבדוק. גטי גרן, משהו כזה. שמע, כשהוא תכנן את זה, לא חשבו על מטרופולין של 2-3 מיליון. זו האמת. עכשיו, לעשות ריסטארט לעיר זה דבר מאוד קשה. למשל, בצרפת, נפוליאון השלישי כדיקטטור עשה ריסטארט לפריז, ואז באו הסדרות הגדולות של האוזמן ויצרו עיר שהיא פחות או יותר מודרנית, אבל לא תמיד קל לעשות ריסטארט לעיר. מי? זאב רכטר? לא, רכטר היה זה שהמשפחה של כל הזמן מתכננת בתים בישראל, בתי באוהאוז מכוערים. לא, היה אדריכל גנים בריטי שעשה את תוכנית תל אביב עד הירקון, והוא מתחיל בגימל, גטי, גרן, גץ', משהו כזה, שכחתי את שמו כרגע, לא באתי מוכן לשיחה על האדריכלות, על התכנון של תל אביב, באתי מוכן לשיחות על העתיד של עם ישראל. עכשיו, העניין הוא אם תסתכל שנייה אחת, בוא נחזור טיפה אחורה, אם כבר אתה הולך אחורה, אז בוא נחזור טיפה אחורה, אתה רואה
קטעי ארכיון מ-48, אז אם שנייה אחת ננקה את הנכבה, שזה דיון בפני עצמו, אבל נגיד שלא הייתה נכבה, או whatever, אז אתה רואה מדינה כל כך נחמדה, ואני זוכר גם מההורים שלי, לא היו גנבים כמעט, לא הייתה פשיעה, כל האנשים קראו להם גולדשטיין או גולדפרב, כולם הכירו את כולם, כמו מין קפריסין קטנה מתוקה כזאתי, וזה אחלה של דבר. מי צריך את המטרופולינים? מה אני צריך את זה? סליחה, עשיתי משהו רע? כן, זה כן, איכות החיים יותר גבוהה כשאתה גר, איך קראו לו? גדס. גדס, אז אתה רואה שצדקתי, הייתי מאוד קרוב. צדקת פרופסור, צדקת, זה נקרא גם מי שרוצה לקרוא על זה, תוכנית גדס בוויקיפדיה, תל אביב עד הירקון, כל הרחובות שכולנו שונאים. כולם מכירים את זה עד היום, הוא עשה שתי בערב, הוא עשה גינות כיס, והוא עשה והרעיון שלו היה לשתור את הוא שתר את הגינות האלה, כדי שילדי העיר יבואו ויקטפו פירות מהעצים, כי אז פירות היו יקרים, ואז הוא אמר, הם יבואו ויקטפו קלמנטינה מהעץ, נשבע לך. 100 שנים לאחר מכן, אנחנו עדיין אוכלים את פירות הבאושים של התוכנית המטופשת הזאת. אבל למה ישראלים עוברים ליוון? למה ישראלים עוברים לקפריסין? למה ישראלים עוברים לחוות בפורטוגל? כי כנראה שרובם, גם אם שונים אולי בדעתם מדעתי על עם ישראל, שונים אולי בדעתם מדעתי על ילדים, כנראה שהם לא נורא רוצים לגור בהונג קונג או בסינגפור. שמע, אין בהונג קונג וסינגפור, הלוואי שהיה פה. הלוואי שהיה פה קצת יותר בניינים גבוהים. תל אביב היא עיר יותר נמוכה בממוצע מגבעתיים ורמת גן, זה כזה עצוב. אתה גרת פעם במגדל, אתה יודע כמה זה... עזוב את... רגע, אני לא רוצה. אתה לא רוצה, אתה שולח אחרים למגדל, אתה תגור בווילה, באחוזה של 3 דונם, שבטח תיקח מאיזשהו פלסטינאי אומלל, אבל אתה שולח את פשוטי העם, את המסכנים, אתה שולח לגור במגדל בקומה 28 למטה, בדירת 43 מטר מרובע. לא, אני אגיד לך מה, דבר ראשון, אני כן רוצה לגור במגדל. אני אישית, אבל רגע, אתה שכחת שכשאני אומר אני מתכוון אנחנו, אני מתכוון אני, אשתי והילדים. אשתי לא רוצה, אני רוצה לעבור למגדל, מקום גבוה, נחמד, עם הרעש של הרחוב רחוק למטה, ומעלית נחמדה שמביאה אותי עד הבית שלי, ולא לגור פה על הקרקע, לא אוהב את זה. בסדר, אני אישית, אבל אשתי מאוד חשוב לה כן לגור במשהו שהוא יותר צמוד קרקע, זה המחלוקת. אבל חוץ מזה, כשקבלנים בונים לגובה, המגדלים האלה איכשהו מתמלאים. אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד... הם מתמלאים כן אופציה אחרת. לא, גם... יש לזה לא. נגיד אהוד ברק, גר במגדל יוקרה, אבל הוא גר קומה 20. כל כך לא אכפת, איפה גר אהוד ברק? לא, אני אומר, יש אנשים עם כסף שבוחרים לגור במגדלים. תשמע. גם במנהטן. לשאלה הזאת, עכשיו אני אומר לך בתור מישהו שהוא עשה פרופסורה בסופו של דבר, עזוב אותי מזה שאני חוקר, מזה שהפורמלית התואר בתקשורת, אבל אני חוקר אמפירי. ההתמחות שלי זה במחקרי, בשיטות מחקר, בדעת קהל. לא איכותני חרטה. לא, ממש לא. ואני אומר לך שעשו הרבה מאוד מחקרים על איפה ישראלים, מה הפנטזיה שלהם, איפה הם רוצים לגור. וילה, נכון. וזה תמיד נגמר בערך 2/3, 70% שאומרים וילה, בפרבר, מעט מאוד, החלום הזה של מגדל הוא חלום של קבלנים, שזה זול להם וקל להם לקבל היתר בנייה. זה לא החלום של המשפחה הישראלית. זאת עובדה. בקטע הזה, אני הכי מיינסטרים בעולם, ואתה פה החריג. אני אולי אפילו עוד טיפה הולך אחורה מהעצם, כי אני רוצה בכלל לגור באחוזה רחוקה. בסופו של דבר לא כולם יכולים לגור בשכונה כמו צהלה, שזה גם וילה, גם במרכז, גם בלי פקקים, וגם עם שכונים גולדשטיין, גולדפרב וגברת אסתר חיות. זה לא כולם. בגלל שאתה מביא יותר מדי ילדים. אילו היינו נשארים עם האוכלוסייה של 48. אני גם מעדיף לגור בצהלה, בסדר? אבל צהלה, שזה נגיד עולה נגיד 20-30 מיליון שקל לווילה, מול דירה בקומה 20, ברמת אביב ממש צמודה לשם בקו אווירי של 200 מטר, שעולה רק 6 מיליון, אני מוכן. לגור ברמת אביב, קומה 20. אבל למה שלא תעשה יותר בשכל, וזה, תביא קצת פחות ילדים, ואז תוכל להרשות לעצמך את צהלה. אולי זה... אתה לא, אתה כאילו, אתה בא ואומר, כזה ראה וקדש, מצב נתון, ואי אפשר לשנות אותו. לא, חלילה. זה לא נכון. לא, חלילה, אני אומר, בסופו של דבר... הכל ידוע, והרשות נתונה. לחלוטין. בסופו של דבר, החברה הישראלית, יש לה העדפות סוציולוגיות של להעביר בילדים, אולי בגלל... שפשוט אנחנו רוצים את זה, אתה יודע, חלק מאיכות החיים שלי זה להביא ילדים, אולי אני אוהב את זה, אתה שונא את זה, לכן אין לך ילדים, לי יש 4, ויכול להיות שזה חלק מהחיים שאנחנו רוצים לראות, מהחיים הראויים, או מהחיים הכיפים, או מזה שאני רוצה שיהיה לי רעש, ולא יהיה לי בדידות. לא יודע למה, אבל אנשים אוהבים להביא ילדים. עכשיו, או שאתה יכול להנדס את החברה,
שזה לפי דעתי רע, או שאתה יכול להגיד כל אחד ישלם על מה שהוא מקבל, אתה מביא ילדים, אתה מקבל מהם אחר כך הנאה וטלפונים לאורך כל שעות היום עד שאתה זקן וידאגו לך, נהדר, תממן אותה. זו לפי דעתי האפשרות המועדפת, שבעצם אנחנו נפסיק לממן את הילדים של אנשים אחרים. אין לי ויכוח על האפשרות המועדפת, אבל אני אומר שוב הכיוון שישראל הולכת אליו, הוא כיוון של על הסינגפור, על ההונג קונג, על השנגחאי, זה מקומות שמזעזע לגור בהם, ואני אומר את זה מישהו שגר בשנגחאי איזושהי תקופה מסוימת, אני, שמע, לטיול של שבוע זה יכול להיות חוויה מאוד מאוד מעניינת, לגור במגדל בשנגחאי, אני גרתי שם במגדל בשנגחאי בקומה 35 כמדומני, אם אני זוכר נכון, לא ידעתי מי גר על ידי, לא היה לי מושג קלוש שבקלושים, זה מקום שבו כל אלמנט של קהילה לא קיים, יש שם סוג של אנומיה חברתית מוחלטת, זה פירוק טוטלי של כל מנגנון הגנה אפשרי, זו בדידות מזעזעת, זה זיהום אוויר בדרך כלל גם גבוה, שקשה מאוד להתמודד איתו בגלל כמויות האדירות של מכוניות ושל מכונות בכלל, זה לא דבר נכון. עכשיו שוב אתה אומר אהוד ברק רוצה ככה, כל הכבוד לאהוד ברק, אבל רוב האנשים בעולם הם לא אהוד ברק, רוב האנשים בעולם לא רוצים לגור במגדלים, וכשיש לך מדינה עם כמות שטח מוגבלת, ועם אוכלוסייה גדולה יחסית, צריך לחשוב את זה. עכשיו אתה אומר לי, אבל אני לא רוצה להנדס את האוכלוסייה. תמצא לי איזשהו פתרון אחר, שהוא לא הנדסת אוכלוסייה, והוא לא מלחמה כדי לכבוש את הפרט והחידקל. לא יודע, אולי לייבש את הים. אני מת, אין לי... דרך אגב, זה קטר עשתה, קטר והאמירויות עשו כל מיני איים מלאכותיים. משהו שישראל לא הלכה אליו. אגב, זה דבר, אם אתה כבר מדבר על כיבוש חכם, זה כיבוש האמת, זה נחמד, כיבוש הטבע. אבל זה דברים שישראל לא הולכת אליהם. חבל. אני אגיד לך למה, כי... אפשר לשפוך שם מלא פסולת כזאת של אבנים וזה, ולעשות עם מלאכותיים. מכיוון ששוב, זה... את נהיה כמו יוון. אני אגיד לך למה, כי הבעיה שלך, הבעיה של עם ישראל, היא הקיבעון ההיסטורי שיש לך על שטחים שהם חסרי כל ערך פונקציונלי ורציונלי. למשל קבר רחל יושב בין בית לחם ובית ג'אלה, כאילו... מה זה יצירת מופת ארכיטקטונית? אסוף אותך, בחייאת, אני יכול לבנות לך דבר כזה בכל מקום שאתה רק רוצה, אין לזה שום משמעות, שום רע, ולא יודע אם אחרים ממנו כן עברה שם או לא עברה שם בדרך אפרתה. אתה רוצה טריטוריה, חשוב לך טריטוריה, תייבש את הים, לך על החרמון הסורי, תקנה את פרוסיה המזרחית, מה אתה נתקע לי בתוך בית לחם ובית ג'אלה? איזה דבר טוב יכול לצאת לך בתוך בית לחם ובית ג'אלה? תגיד לי אתה, מה מחכה לך בין בית לחם לבית ג'אלה? תסביר לי, אני מקשיב. מה יכול לקרות שם? ערבים יתעדו פתאום? ואם הם יתעדו, אתה יודע כמה שנים זה ייקח להם להתעדות? אתה לא מבין את זה? אתה מבין את זה. תראה, כבר עניתי לך על חלק מהדברים האלה. אנחנו כמובן יכולים לפתור את הבעיה הערבית-יהודית בדרכים מאוד מאוד פשוטות, כמו לדוגמה להביא פועלים זרים מסין ומהודו וממקומות כאלה, ולא מהרשות הפלסטינית, ואז בעצם החבר'ה האלה פשוט לא ימצאו עבודה וימצאו מקומות אחרים להגר עליהם, או יבחרו להישאר עניים מאוד מאוד מאוד, באופן שגם לא יספיק לממן טרור ולממן דברים רעים נגד עם ישראל. יקבלו את זה בשוויון נפש, יגידו, דרך אגב, הם לא מקבלים את זה היום שהם אני פלח, אני מבית ג'אלה וזהו, בתים לי. פרופסור, יש לי שתי ברירות, או לממן את מי שרוצה לרצוח אותי, או לא לממן את מי שרוצה לרצוח אותי. ואלה האופציות. למה אתה הולך לבית לחם ובית ג'אלה? תסביר לי אתה, למה אתה... אני לא הולך לשם, הוא בא אליי, גם אולמרט וגם אנשים אחרים שהציעו להם 100% מהשטח, או 99 נקודה משהו, בסופו של דבר זכו במלחמה ובמים צוננים על החלומות שלהם. אני לא מסכים עם זה. בסדר, לא, תראה. אני אגיד לך למה, אני לא שמעתי אף פעם, תן לי דוגמה אחת, של נאום של ראש ממשלה ישראלי, שאומר, אני נותן לפלסטינאים מדינה בגבולות 67. אני שמעתי את אולמרט אומר, ישבתי שם, דיברתי והוא לא רצה. ברק אומר, אבל קלינטון לא מסכים איתך. אבל אני לא שמעתי, גם קלינטון יכול להגיד מה שהוא רוצה, אני לא שמעתי אף פעם ראש ממשלה ישראלי, שאומר, אני מציע את זה, אתה יודע, באופן פרדוקסלי, מי שהכי התקרב, זה דווקא נתניהו בנאום בר אילן, הוא אמר, נתן להם מדינה מפורזת, שזה כמו להגיד, אני לא אתן לך כמעט כלום, אבל לפחות הוא טיפה התקרב לזה. אני לא שמעתי אף פעם ראש ממשלה ישראל, גם לא רבין שאמר, אני נותן להם מדינה. עכשיו תראה,
מנקודת המבט שלהם, אם אנחנו חוזרים שנייה אחת למה שהתחלנו את הדיון, מגיע להם פה בערך לפחות חצי, אתה באת. לא, הם פתחו במלחמה. לא מגיע להם חצי. מי שפותח במלחמה, ורוצה לרצוח את כל האוכלוסייה שמנגד, והאוכלוסייה שמנגד רק התגוננה, וגירשה כפרים שמהם יצאו לוחמים, לא, הם לא שווה זכויות. היו 7 כפרים שיעים על גבול לבנון, שאף אחד מהם לא עשה שום דבר רע, גירשו אותם. אקרית ובירעם לא עשו שום דבר רע וגירשו אותם. אוקיי. ויש המון דוגמאות כאלה all over. לוד ורמלה. גירשנו משם את רוב הערבים. נכון, ורובם לא עשו שום דבר רע. וזה נראה לך סביר. על זה אנחנו לא מסכימים, אבל לא משנה. מעבר לזה שהם לא אוהבים אותך. שוב, לא לאהוב אותך זה לא סיבה לגרש. המדינה, תראה, התוכנית של בן גוריון הייתה המדינה הערבית, או נקרא לזה, החלק הירדני שנכבש על ידם, והחלק המצרי שנכבש על ידם, לערבים, שם היו ערבים, כי הם בעצם אותה קבוצה אתנית, והמדינה היהודית תהיה עם רוב מוחלט יהודי. זו התוכנית של בן גוריון. היא לא נשמעת כל כך מופרכת. אולי הייתה צריכה קצת קיצונית יותר, ובעצם מדינה יהודית עם 99 או 95% יהודים ולא 80%, ואז היה אולי גורם לזה שהיה פחות מתיחויות. מדינה עם רוב אתני ברור יוצרת פחות מתיחויות. ראינו את זה עכשיו בסוריה. אז אם זה מה שאתה רוצה, למה אתה הולך לספח דווקא את השטחים שיש בהם אוכלוסייה? ללא אוכלוסייה. אבל אתה לא יכול, אנשים באים עם האוכלוסייה, זה 2024, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה תגיד... פורטו ריקו תדבר. פורטו ריקו היא שטח אמריקאי, בלי אזרחות אמריקאית לתושבי פורטו ריקו. דוגמה, מהדמוקרטיה המפוארת בעולם. אבל תראה. זה לא הדמוקרטיה המפוארת בעולם, זה אחד. זה דמוקרטיה מאובנת, תקועה עם חוקה מיושנת, שמאפשרת לאנשים לראות אחד בשני ברחוב. מדינה עם שיטת בחירות ביזארית ומוזרה, שלפיה יכול להיבחר לנשיאות בן אדם שקיבל מיעוט של הקולות. מדינה שבה שופטים נבחרים לכל חייהם, וכשהוא יכול להיות עם אלצהיימר ולשפוט בבית משפט העליון. מדינה שממש לא הייתי לוקח ממנה דוגמה. יש מדינות הרבה יותר, עם חוקות הרבה יותר מוצלחות, קח את גרמניה, והייתי קח את צרפת, קח את גרמניה, קח את פולין, יש מדינות עם באמת checks and balances כמו שצריך. בארצות הברית זה לא דוגמה, זה מדינה מאוד מיושנת. אם כבר שוויץ נוכל להסכים. אבל שוב, פורטו ריקו, ארצות הברית זה עובר, לא יודע גם יעבור לנצח, אבל זה עובר בגלל שא' היסטורית זה ככה כבר איזה 100 שנה, ב' כי זה ארצות הברית, אתה לא ארצות הברית, הסיפור של הגדה זה לא הסיפור של פורטו ריקו מסוף המאה ה-19, וזה לא יעבור, ואם אתה לא רואה את הערבים היום בעזה מהגרים בהמוניהם, תאמין לי שאתה לא תראה אותם מהגרים מבית לחם ומבית ג'אלה, ומה שיקרה זה שאתה תספר... הם כן מהגרים דרך אגב, הם כן מהגרים בהמוניהם, זה השקר, הם כן. אם תיסע בכביש 60, אתה יודע היום אחר הצהריים, אולי אין לך תוכניות בשעה 4-5, כשיש כיבוי אורות, אתה יודע, כזה כשהשמש שוקעת, אתה תראה חלונות שחורים ולא מוארים בהרבה מאוד כפרים בכביש 60, וגם בבית לחם, וגם בבית ג'אלה, וגם בכל המקומות האלה. האור שלי פה בבית יהיה דולק, כי אני אוכל ארוחת ערב עם הילדים שלי, והאור אצלם כבוי. הרבה מהבתים האלה הם פייק, הם בתים בלי משפחות בפנים, שיגרו שהם בעלי דרכונים זרים. שוב, אני לא יודע, אני מכיר את עזיז, חברי הטוב, ממסחה בשטחים. אז שאל אותו. אף אחד לא הגיע רפך, רק מביאים כל הזמן ילדים, אבל אפילו אם אתה היית צודק, אפילו אם אתה צודק, בוא נגיד שאתה צודק, עד שהתהליך המבורך שלך, שהוא קצת בעייתי בעיניי, יתגשם, זה דורות על גבי דורות. מה אתה נתקע בשטחים האלה? נפט יש שם? לא. יש שם איזה שהם... עומק אסטרטגי, יש שם דבר שנקרא, אבל תראה, פרופסור חצרון. לך תייבש את הים. חרמון הסורי אני לא אומר מילה, לקחת הר ריק, על מנת להגן על כפר סבא, אני צריך את הקילומטרים סביב כפר סבא. נו, ואז אתה... לא, אז תבנה התנחלות. אתה אומר לבנות תעלת ים סביב כפר סבא, ואז הנוח'בות יצטרכו סירות ולא טנדרים. בסדר. א', או גשר גלילי. אבל אז, רגע, שנייה, אתה מספח את הגבעות על יד כפר סבא, אתה בונה בגבעות האלה התנחלויות, ואז צריך להגן על התנחלויות, אתה צריך לספח את הגבעות ממזרח לגבעות, ואז צריך לספח את הגבעות שמזרח לגבעות, הדבר הזה אין סוף, זה דבר אחד. אני מסכים לטיעון הרציונלי הזה, אבל אני לא אתייחס לזה. ודבר שני, בסופו של דבר, מה ש... ה7 באוקטובר הוא היה אירוע חריג שקורה פעם אחת ב-60 שנה. במנותק מהשאלה, עובדתית, זה קרה פעם אחת ב-60 שנה. אני לא מפריע לך. עכשיו, במנותק מהשאלה מי אשם, מי לא אשם,
זה דבר שהוא היסטורית מאוד חריג. טילים זה לא דבר חריג. לכן אני אישית ורוב האנשים לדעתי צריכים לפחד מטילים יותר מאשר מזה שפעם ב-60 שנה יכול לקרות שיכנסו מחברים לכמה קיבוצים. ולכן את הטילים אתה לא תפתור על ידי זה שתשתלט על הגבעות. טילים מגיעים לך מתימן, היום הגיע טיל מתימן. וזה אתה לא פותר על ידי הגבעות, זה אתה פותר או בהסדר בהסכמה, בעצם רק בהסדר בהסכמה, או שאתה חי עם זה, אין פה אפשרות אחרת. או להכות באויב עם מקל מאוד חזק, כשלא יהיה לו כדאי לשלוח עליי טילים מתימן. אבל תראה, אתה שנה וחצי מנסה להכות, וזה לא... שנה וחצי, בוא נגיד, ברגע שאנחנו ננסה להילחם קצת יותר כמו המורדים הסורים, וקצת פחות כמו צה"ל, אנחנו נראה הרבה יותר הישגים. ודרך אגב, הם נלחמו בצורה מאוד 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 הומנית. לא ראינו מקרה טבח אחד בסוריה, לא ראינו מקרה אונס אחד מתועד, לא ראינו שום דבר. וזה באמת, אולי כי טעמם של חיילים ישראלים זה לא בחורות פלסטינאיות. לא, אני דיברתי על המורדים הסורים. הם באמת נלחמו בצורה מעוררת השתאות מבחינה של השליטה על אותו צבא מורדים שלא יעשה מקרה זוועה, כי שוב יש להם אינטרס. אבל לא הייתה התנגדות. הצבא של אסד פשוט הרים... רגע, ולמה לא לטבוח בחיילים הסורים? הם יכלו לעשות את זה, והם לא עשו את זה, ואני באמת על זה אומר שפו. דרך אגב, הרעיון הזה והשימת לב לדבר הזה... זה שלך שלי. זה שלי. ושימת לב לדבר הזה היא לא שלי, אבל נראה לי שבשלב זה, לאחר כ-90 דקות, כמו שמשחקים כדורגל, למרות שאתה בטח לא אוהב, נכון? לא מתנגד. בוא, אין לי... אנחנו, בנימה אופטימית זו של 90 דקות, נגיד לך תודה. תודה. אגב, בכלל, בכדורגל, כמו במלחמות, אני אומר תמיד, הטוב ינצח, אין לי... אז כשאתה לא לאומי, אז אין לך העדפה, אתה לא... אתה מהאום. אז אתה מהאום, אני ממכבי תל אביב, יאללה מכבי. אתה אוהד מכבי תל אביב? אוהד מכבי תל אביב, נולדתי במרכז, לא נולדתי פה בירושלים. יכול להיות אוהד הפועל יהוד. הפועל יהוד, אבל זמנה עבר עוד לפני שנולדתי. זכתה בגביע. מה עם נוסטלגיה קצת? מי זכה שם? ויזן, נכון? ויזן היה הרים את הגביע. ויזן וחביב, והאחים ששון, היה לכם קבוצה מפוארת. אתה קצת יותר מבוגר ממני, זוכר את שנות ה-80 העליזות, אני זוכר אותם כתינוק. פרופסור חצרוני, תודה רבה, להתראות. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.